ויכול לקנות מוצרים במחירים מאוד זולים. ואז גם התפתחו כל מיני הונאות, אתרים עם כל מיני הזיק ריוורדס, אני לא יודע אם אתה זוכר, דמיאן מיכאלי מבסלר מאסטרי היה בין היבואנים הגדולים של זיק ריוורדס לארץ. בסופו של דבר זה התגלה, הוא לא ידע, כן? אבל זה בסופו של דבר התגלה מהמייסדים בארצות הברית כאחת מהונאות הפונזי הגדולות בעולם, 600 מיליון דולר. אז אני ככה חוויתי את כל הדברים האלה, אתה יודע. ואז ארביטראז' על המודלים השונים שלו, אונליין ארביטראז', אופליין ארביטראז', הולסל וכולי, אמזון FBA, כמו שאמרתי, אנשים התחילו בעצם לעבוד עם המודל הזה שהציע לך סקלביליות, ואז כמובן הגיע... התחיל בעצם בשנה הזו, נכון? ב-2014. מה? משהו כזה, 13-14, המחסנים, השיטה. לא, לפני, הרבה לפני. אבל כי הגיע לתודעה שלנו, במתי? כן, ב-13-14 בעצם כל העניין של הפרייבט לייבל התחיל. מי שעשה בעצם, מי שהביא את זה לתודעה, יאמר לזכותם, זה ה-Amazing Selling Machine, מאט קלארק. הם הוציאו אז תוכנית שהייתה תוכנית פורצת דרך, גם בתמחור שלה, גם במודל. מעניין מה הם עושים היום. יש לך מושג מה הם עושים היום? עדיין, אני חושב שעדיין פחות או יותר אותו דבר. מה אתה אומר? כן, אז הם הביאו את זה באמת לתודעה. אנחנו עשינו את זה במקביל אליהם ממש, כשאנחנו התחלנו את זה בארץ, רק המודל שלנו היה טיפה שונה. אז כן, אז הפרייבט לייבל ב-2014 בעצם... והתחנה השנייה? פתר את כל הנושא הזה של הבייבוקס, ו-FBA הציע בעצם את כל הסקלביליות בעסק הזה, כי אני יכול להגיד לך באופן אישי, בתחילת הדרך, כשאני הייתי מוכר דרך אתרים, או באיבי, או אפילו כשנתתי שירות לכל מיני מוכרים גדולים אחרים, הייתי אפילו אורז מוצרים בעצמי. והיה את העניין הזה של הסקלביליות, זאת אומרת, אתה אומר, בוא הנה, אתה מתחיל לקבל נגיד 100 הזמנות ביום, זה מתחיל להיות הרבה מאוד עבודה. ופתאום באו אמזון ואמרו, יש לנו את היכולת לתת לך סקל מטורף, ולא רק סקל מטורף, הלקוחות שלך גם יהיו מרוצים, כי אנחנו שולחים אליהם את המוצרים מהר מאוד, אנחנו אלה שמעדכנים את המספרי מעקב, ואנחנו אלה שעונים על שאלות ותשובות שקשורות לכל העניין של הדליברי. במילים אחרות אנחנו אמזון. כן, ואלה הדברים שהטרידו, נכון? אלה הדברים שהטרידו מוכרים באותה תקופה, כי מוכרים בעצם, ברגע שהם התחילו לגדול, התחילו בעצם לסבול מעומס. בנושא הזה, גם של לוגיסטיקה וגם בנושא של שירות לקוחות. ואז באו אמזון ופתרו את זה, נתנו לך מודל של סקל, והפרייבט לייבל נתן לך גם את הסוג הזה של בלעדיות על הבוקס, אז זה תפס מאוד מאוד חזק. והיום אנחנו הולכים לדעתי... מה? רגע, לפני שאתה קופץ להיום, עד איזה שנה זה תפס? האם יש שם מיילסטון שלישי? כי בעצם יש כאלה שמגדירים נניח את 2017-18 עם ה... הבנה של הסינים את המרקט פלייס האמזוני כמיילסטון. אתה גם מגדיר אותו ככזה? אני חושב שהמודל של הפרייבט לייבל בעצם עובר סטנדרניזציה, והוא פשוט מבשיל ומתבגר, והופך למשהו שהוא הרבה יותר רציני, שהסף כניסה אליו הופך להיות הרבה יותר גבוה, אבל הוא עדיין מודל שיש לו הרבה מה להציע ליזמים, כהזדמנות יזמית להקמת עסק. רק שהגישה אליו צריכה להיות שונה, הרבה יותר רצינית, הרבה יותר מקצועית, ואנחנו רואים היום שיותר ויותר מיזמים באמת קמים יותר כמו חברות סטארט-אפ, שותפים, תוכנית עסקית, חזון יותר ברור, מגייסים כסף בהרבה מאוד מקרים. אתה רואה שזה קם בצורה הרבה יותר מסודרת, ולא כסוג של איזה... תוספת הכנסה, כמו שהציגו את זה בתחילת הדרך, בוא תעשה אקסטרה $500 בחודש. חכה, אנחנו ניגע בזה. זו השאלה הבאה, אנחנו ניגע בזה. אבל תסביר לי שנייה את הנקודה הזאת שב-2017-18 נופל הסימון לסינים, ויש נעירה שיוצרת מצב של היום באזור כמעט ה-50% סלרים באמזון שהם סינים. איך אתה... אי אפשר להתעלם מזה. תראה,
מה שקורה בסין, הסינים נכנסו לאמזון עוד הרבה לפני, אבל כמובן שהדברים קרו בהדרגה, ואנחנו הרגשנו את זה אולי תסי ב-16, 17, 18, אבל מה שקורה עם הסינים, זה שהכל פה, הכל קורה פה בגדול. כל דבר, כל דבר שתיקח פה, אם זה כל מיני אפליקציות שהצליחו, כל מיני טרנדים, זה קורה פה בענק, מכל מיני סיבות. אחת הסיבות, קודם כל זה שוק ענק, זה שוק מטורף, זה שוק שיש בו הרבה מאוד משאבים, תשתית וכסף, וגם זה שוק שהוא מאוד קונפורמיסטי, ומתנהג כמו עדר בהרבה מאוד מקרים, כי אין פה יותר מדי ערוצי תקשורת. יש פה מיינסטרים וזהו. ובגלל שאין ריבוי של דעות, אז בדרך כלל שיש איזשהו טרנד, הוא תופס מאוד חזק וכולם נוערים אליו. אם זה מסחר בבורסה, אז היית צריך לראות, הייתה תקופה שהיית עולה במעלית, היית עולה באוטובוס, במונית, ברכבת, כולם בטלפון וסוחרים במניות וכל מיני כאלה. היום זה טיקטוק? האמת, אז כן. זה הסיבה שטיקטוק מתפוצצת בעצם? אחת הסיבות, כן, אחת הסיבות. גם פה יש את החלום הזה של להתעשר ולהצליח בגדול, וכשמשהו תופס והרבה מדברים עליו, אז כולם ככה מנסים לתפוס את החלק שלהם בהוגה. והכל קורה פה בגדול, אז כשסינים עושים את זה, הם עושים את זה בענק, הם מגייסים משאבים, מגייסים כסף. יש להם גם פה תשתית, גם ברמה הטכנולוגית. גם ברמה הפיננסית, לגייס כספים, גם ברמה של שרשרת ההספקה, גם ברמה של education אפילו, יש פה הרבה מאוד בתי ספר ו-associations של מוכרים בסין שמלמדים יזמים, והכל זה הרבה יותר בגדול ממה שאתה חושב. אנחנו פשוט, בגלל החסמי שפה, לא חשופים למה שקורה בפורומים של הסינים, ובקבוצות, בקבוצות וויצ'ט שלהם וכולי, אבל זה רועש וגועש, וגם פה יש את הסלרים הטובים, ויש את הסלרים הרעים, יש את אלה ששונאים את הסלרים הרעים בגלל מה שהם עושים והבעיות שהם יוצרים, יש את הסלרים שבאמת עובדים בצורה מאוד מאוד טובה ותקינה. By the book. אז כן, זו הסיבה שאנחנו חווינו את זה בצורה כזו. אבל תסכים איתי שבעצם הם הביאו פה את ההבנה, או שלא תסכים איתי, שהם הביאו את ההבנה לישראל ובכללי לעולם המערבי, שאתה צריך לחשוב מותג, ובעצם זה הדרך שלך עכשיו להתעלות על המשוכה החדשה הזו, שיש איזושהי הרעבה של המחיר כלפי מטה, או של הייצור, או של כלומר, זה יצר איזשהו דור חדש של יזמים שמבינים שהמשחק השתנה. אני חושב שזו אבולוציה די טבעית שהייתה קורית גם ללא הסינים. זאת אומרת, אולי הסינים ואיך שהשוק בנוי, בגלל שיש להם את היתרון מצד אחד שהם קרובים לשרשרת ההספקה, ומצד שני יש להם את החסמי שפה ואת היכולת באמת לבנות מותגים איכותיים, אז זה היווה איזשהו זרז, אבל אני חושב שכל הנושא הזה של מיתוג הוא חלק טבעי מהתהליך הזה. הוא חלק טבעי, אנחנו רואים את זה בעוד תחומים. מותגים, אגב, זה לא רק מוצרים, זה לא רק מסחר. אנחנו רואים מותגים בעוד ענפים. כי מותג בסופו של דבר זה סוג של סימן היכר שמבדל אותנו. גם ברמה האישית, זה בעצם יצירת פרסונה, וזה כלי שהוא מאוד מאוד חשוב בעולם ש מבוסס על זהויות. אז זה משהו שבכל מקרה לדעתי היה קורה. זה היה מגיע לשלב הזה בכל מקרה. אוקיי, ואז מה התחנה הבאה לפי דעתך, הקורונה? היא האחרונה שמסמנת את המגמה האחרונה? הקורונה כמובן, תשמע, הקורונה זה עוד מוקדם מדי אפילו, אני חושב, לנתח את ההשפעות ואת ההשלכות של הקורונה. אז איפה אתה חושב שאנחנו נמצאים בהתחלה או באמצע של ההשפעות? במובן מסוים אנחנו נמצאים כבר אחרי חלק גדול בוא נגיד מהגל המרכזי שהשפיע על האי-קומרס, אבל יהיו גם השלכות ארוכות טווח. ואנחנו עדיין גם חווים את ההשלכות, נגיד, בשרשרת ההספקה.
כי זה משנה הרבה מאוד מאיך שאנחנו ניגשים לביזנס הזה. אוקיי, אז זה לגמרי הרמה להנחתה לנושא הבא, כי כמה שלא ננסה כאילו, אתה יודע, לברוח מזה, בשנה האחרונה השיח היה קורונה, לוגיסטיקה, אגריגטורים. שלוש הדברים האלה, זה המשולש שהגיע בשנה הזו, נכון, 2020-2021, ואי אפשר להפריד אחד מהשני, כי כאילו, מילא היית אומר רק הקורונה, אפידמיה עולמית, מילא היית אומר רק איזה, לא יודע, תעלת סואץ, אונייה שנתקעת בתעלת סואץ, רק באיזה שלושה מוקדים מרכזיים בעולם. אבל גם העניין האגריגטורים, שאני יודע היום שאתה גם חלק מאחד, כזה, זה פשוט שנה שהיא מטורפת על כל, כאילו, מכל כיוון whatsoever. ומה משתחרר שם? מה הדבר שם שמשתחרר שם? האם הקורונה הולכת מאיתנו? או האם הלוגיסטיקה באופק מבחינתך? זה הדבר הראשון שיתחיל להירגע? או שבכלל האגרגטורים שנכנסו בכל תרועה משוגע, נכון, של שנה מפגרת של 14 מיליארד דולר השקעות, ועכשיו אנחנו שומעים איזושהי העתה. אז מה קורה? כל זה היה בום טרח, כאילו, וזה או שהם... אז קודם כל, שרשרת הספקה, אני מדבר על זה הרבה, עוד הרבה לפני הקורונה, יש לי פוסטים, עוד לפני שמדברים על החשיבות של שרשרת הספקה, לפני הרבה דברים אחרים בביזנס הזה, אבל חשוב לדעתי לזכור שאנשים התחילו להבין את הרגישות, או את הנקודת, הבטן הרכה של הביזנס הזה, שזה השרשרת הספקה, עוד הרבה לפני הקורונה, למעשה במלחמת הסחר בין טראמפ לסין. כבר אז התחלנו להרגיש פתאום, רגע, הולכים להיות פה מכסים, יש פה השפעה כבר על השילוחים, על איך שבארצות הברית הולכים בעצם להתייחס לסחורה נכנסת, בדיקות מכס, כל מיני דברים כאלה. אז כבר התחלנו להרגיש את זה אז. וכבר ב-2018, בתקופה של הקריסמס, ב-Q4, לראשונה בעצם היו הגבלות Q4, שלפני זה בעצם לא היו, שבעצם אמזון התחילה להגביל את כל הנושא הזה של מתי אתה יכול לשלוח וכמה אתה יכול לשלוח. זה כבר קרה אז, בסוף 2018. אז אנשים כבר אז התחילו להתעורר בעצם ולהבין שבוינה, צריך רגע לבחון מחדש איך אנחנו בכלל מתייחסים לכל הנושא הזה של שרשרת הספקה. אז זה במובן הזה, מבחינת גורמים. כמובן שהקורונה האיצה את כל הדבר הזה והפכה את זה ממש לנושא קריטי. וגם דיסוננס מטורף, תחשוב על זה שהקורונה העיפה את האי-קומרס כאילו עשור קדימה, ברבעון, שניים, שום ככה אומרים, ומצד שני בבלוק של הלוגיסטיקה העולמית. כאילו זה כאילו לחשוף בפניך את המטמון הכי גדול בעולם ולהגיד לך לקשור אותך עכשיו באזיקים. כן, תמיד יש טרייד אוף כזה, לכן צריך להיות מוכנים, ואף פעם לא להתלהב יותר מדי, כי אתה בעצם עובד בסיטואציה שהיא סיטואציה ייחודית, והתנאים בהם ייחודיים, וזה לא בהכרח משהו שיהיה סוסטיינבילי לטווח הרחוק. אז אתה לא יכול בעצם לבסס את המודל העסקי שלך על איזושהי סיטואציה שהיא מאוד מאוד מיוחדת. אבל דיברנו על עוד שני גורמים. כל העניין של האגרגטורים ובכלל כאילו מה קורה בעולם האי-קומרס. אז אני חושב שיש פה עוד שתי תופעות שכדאי להתייחס אליהן. אחד זה כל הנושא של הרגלי צריכה. עכשיו אני מסתכל על זה מפרספקטיבה שאני כבר, בוא נגיד, 15 שנה, ממש בתחום הזה של אי-קומרס, אפילו 16 שנה, אם אנחנו לוקחים את התקופה עוד שהייתי בישראל, שזה אומר, אם אתה חושב על זה, היום יש לך יזמים כבר בני 15-16, או אפילו כאלה שהם בני 20, הם היו בני 5 כשאני התחלתי בעולם האי-קומרס. זה דור אחר. זה דור אחר. זה דור שנולד לעולם הזה של אי-קומרס, נולד לעולם הזה שאתה לוקח כרטיס אשראי ומזמין מוצרים באינטרנט. הדור שלי היה צריך לעשות מעבר מנטלי גם, פסיכולוגי, לעולם הקניות באינטרנט. היו ממש חסמים.
וזה מה שצריך לקחת בחשבון, כי זה בעצם הופך את השוק שלנו להרבה יותר גדול ולהרבה יותר פשוט, מבחינת היכולת שלנו, הצורך שלנו לשכנע מישהו לקנות באונליין. פעם זה היה סוג של, אתה יודע, האנשים הנועזים היו קונים באינטרנט. זאת אומרת, אלה שבאמת היו לוקחים סיכונים. זה היה מזוהה עם הונאות, זה היה מזוהה עם... בקטלוגים האלה שמגיעים בדואר. הכרטיס אשראי, כן, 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 בדיוק. אז זה נושא מאוד מאוד חשוב שצריך לקחת בחשבון. אבל הם גם הכוח, הם גם הכוח הקנייה הכי גדול, בעצם המילניאלס הם אלה שהיום נחשבים לכוח הקנייה הגדול ביותר באי-קומרס, באמזון בפרט. בדיוק. והם צרכני הסושיאל מדיה, שתכף ניגע גם בזה, אבל... בדיוק. פותחה פה תעשייה שלמה שקום לסושיאל אי-קומרס. נכון, וזה דור... וזה דור שעכשיו הוא בעצם מגיע לשלב הזה שמתחיל להיות לו כסף, והוא מתחיל לעבוד ומתחיל בעצם לרכוש מוצרים בעצמו, זה ממש עכשיו. אז אנחנו רואים בעצם גל חדש של צרכנים שמגיע בעצם לעולם הזה. ויש את העניין של הרגלי השקעה, שזה גם משהו שעבר התפתחות. כי אתה רואה היום למשל משקי בית מהמעמד הבינוני, משקיעים סכומים מטורפים של 100-150 אלף שקל בכל מיני מודלים, אם זה מודלים שהם מנהלים את העסק או מודלים שהם בעצם נותנים לחברת ניהול ומתייחסים לזה יותר כסוג של השקעה או הכנסה פסיבית. אתה מדבר ספציפית על השקעה בנכסים דיגיטליים. כן, כן. גם בכלל, תשמע, היו תמיד השקעות, אנשים תמיד מכרו, תמיד יש קונים ותמיד יש מה למכור. פעם זה היה יחידות דיור, לא יודע, בכל מיני מקומות אקזוטיים, ומכרו לאנשים את זה כסוג של השקעה, או כל מיני, אתה יודע, מולטי-לבל מרקטינג פרודקט, כל הארבלייף, תמיד היו כל מיני אפיקים. אבל אתה רואה היום שזה הנכונות מבחינת המיינדסט של כל מיני, גם משפחות, אני לא מדבר כבר על יזמים צעירים שחולמים לבנות איזשהו עסק, אני מדבר ממש על משפחות שלוקחים את החסכונות שלהם ובאים עם הכסף הזה ושמים אותו, הרבה פעמים גם בלי הבנה, על כל מיני אפיקי השקעה כאלה או בניית עסק דרך סוכנויות וכולי, ויש לזה הרבה מאוד צדדים חיוביים, כמובן, אבל גם הרבה מאוד צדדים פחות יפים, כי יש מי שמנצל את זה, אבל זה משפיע. זה משפיע על איך שעולם האי-קומרס נראה, כי זה מייצר הרבה מאוד הזדמנויות. אז אלה שני גורמים, והגורם השני, הייתי מוסיף לזה גם שהכסף היום הוא מאוד זול. כסף הוא מאוד זול, יש גם אינפלציה שמתחילים לדבר עליה, והכסף מאוד זול במובן הזה שמאוד קל לגייס. היום אתה רואה שבוא'נה, יש לך איזה מיזם, יש לך איזה מוצר, יש לך איזה רעיון אפילו לחנות באמזון, זה יכול להיות גיוס מהדוד שלך, מאיזה חבר שעובד בהייטק ווואלה רוצה לייצר עוד איזה הכנסה, יש לו כסף פנוי והוא שם את הכסף. בדור שלי זה היה פחות זמין, כל הדברים האלה. כן, בשביל לגייס כסף, או שהיית הולך לבנק לבקש הלוואה, והיו מבקשים לך תוכנית עסקית. כן, כן. וזה היה רוב גיוסי חוב וכל מיני כאלה. היום גם המשקיעים הם הרבה יותר סלחניים להפסדים. זאת אומרת, אם פעם מישהו היה מפסיד 100,000, הוא היה לוקח הפסקה של 10 שנים מההשקעות, היום, תשמע, אנשים מפסידים ומתוששים, חטפו כאפה, אבל זה לא סוף העולם, זאת אומרת, המיינדסט השתנה, אתה רואה שיש יותר פתיחות. אתה מדבר עם אחד כזה. מאלף שקל, נצרפו בתחילת הדרך. כן, אין ספק, זה שיפטים שהם בכלל בתרבות שלנו, שהם קשורים להכל, אבל שאלה, כי דילגנו על האגריגטורים שפצחו בשנה הזו, אז בוואקום הזה שנוצר שנייה, בוואקום הזה שנוצר בין הזדמנויות מטורפות כי האי-קומרס מתפוצץ בגלל הקורונה, לבין זה שהמשחק נהיה הרבה יותר רציני, ואתה צריך יכולות, בין אם זה שרשרת לוגיסטית הרבה יותר גבוהה, לוואקום הזה נכנסו האגריגטורים שבעצם באו עם כל הכסף, הגב הכלכלי הזה, ובעצם נכנסו לשם. אז בעצם אתה חושב שבלי הקורונה ובלי ה... ובלי הבעיות בשרשרת הלוגיסטית, הם גם היו מבליחים ככה?
כן, כן, קרוב לוודאי, כי זה משהו שהתחלנו לראות אותו עוד לפני הקורונה. התחלנו לראות את כל הנושא הזה ש... עסקים באמזון, ביחס לעסקים אחרים בזמן שהם היו פעילים, ייצרו צורות מאוד יפות. ומהר מאוד זה הגיע למימדים, מבחינת מספרים, מבחינת הווליומים, שהתחילו לעניין כבר משקיעים רציניים, מה שנקרא משקיעים מוסדיים, כל מיני חברות private equity וכו'. וזה בעצם, וזה, ותוסיף לזה גם את העניין של הכסף הזה. זה אגב, מתחבר למה שאמרת לפני זה, עם הכוס, הנה, הכסף הזה, בדיוק באתי להגיד. בדיוק. וגם בגלל, אתה יודע, מה שקרה בעצם בשווקים אחרים בעולם, אז פתאום כל הדבר הזה הפך להזדמנות השקעה מאוד מעניינת, גם לכל החברות והמשקיעים האלה, שבדרך כלל היו משקיעים יותר בהון סיכון, בחברות הייטק או בחברות מסורתיות. ופתאום, אתה יודע, כל הנושא הזה של הצמיחה של אמזון וכל הנהירה של יזמים לתחום האי-קומרס, יצרו איזושהי תודעה כזו שהפכה את הדבר הזה, את המודל הזה של האגרגטורים למאוד מאוד אטרקטיבי. תשמע, אפשר לצלול לזה גם על המודל וכאילו... פחות רוצה למודל, אני יותר רוצה, אתה יודע, בסופו של דבר מי שמקשיב לנו, גם כל עוד שחלק מהאנשים גם לא יורדים עדיין לסוף דעתנו מי הם אותם אגרגטורים, אבל במשפט אחד זה חברות ענק שיותר דומות לקורפורייט שאנחנו מכירים מהעולם המוסדי, שפשוט קונות מותגי אמזון ומשביחות אותם ככה, זה במשפט אחד, אבל יותר מעניינת איך הדבר הזה משפיע בעצם על היזם הרגיל שהתחלנו עם זה, על אותם יזמי האי-קומרס ואמזון, בסופו של דבר, האם זה רומס אותם? או שזה בעצם הפוך? כי הצד השני יבוא ויגיד, ההפך, יש עכשיו עיניים הרבה יותר, בוא נגיד איזה, רעבות למותגים אמיתיים שיקומו בתעשייה שלנו. אז מאיזה כיוון אנחנו אמורים להסתכל על זה? האם אתה אופטימי או הפסימי בשאלה הזו? אני תמיד אופטימי, כי לכל מטבע יש שני צדדים, ופשוט אתה צריך למצוא את הצד ההפוך שמייצר לך הזדמנות, וזה תמיד ככה, בכל שוק, בכל מצב. לכל וקטור, בסופו של דבר, יש שני כיוונים, מאיפה הוא יצא ולאן הוא מגיע. אז תמיד אפשר למצוא את ההזדמנות. אבל אני חושב ש... תראה, מוקדם מדי להגיד, אם כל הנושא הזה של האגרגטורים בסופו של דבר יהיה מוצלח או לא מוצלח, כי לדעתי, אם אתה מסתכל גם מה מניע משקים, בסופו של דבר זה העסקים הקטנים והבינוניים. הם המנוע הצמיחה של משקים, במיוחד בגלל שמשם מגיעה החדשנות. אוקיי? עכשיו, אחת הבעיות שאני זיהיתי במודל של האגרגטורים, וזה קשור מאוד לשאלה שלך, ובגלל זה גם רציתי להיכנס לעניין של המודל, זה גם מה שהופך אותו למאוד שונה דווקא מהחברות הגדולות שאנחנו מכירים, כמו פרוקטור אנד גמבל, נסטלה, כל האגרגטורים הגדולים שעושים רול-אפים במיליארדי דולרים, זה שרוב האגרגטורים באמזון, עושים עסקאות של buyouts. ומה זה אומר? זה אומר שבעצם הם קונים את המותג מהמייסד, ובעצם מוציאים את המייסד החוצה. והרבה פעמים גם את הצוות המקורי שטיפל את המותג הזה. וזה מאוד שונה... למרות שראינו גם מודלים שהם הייבריד, אבל... נכון, יש, אבל פחות. לרוב זה בדרך כלל עסקאות של buyouts, כשהרעיון הוא להעביר את כל, לעשות אינטגרציה, ולהעביר את כל בעצם תפעול לתפעול של האגרגטור ולכלים של האגרגטור. בקורפורייטס או באגרגטורים הגדולים שאנחנו מכירים, זה לא עובד ככה, הם קונים את החברה בדרך כלל עם השדרת ניהול שלה, עם המנהלים, עם כל הצוותים, עם התפעול, והם משפרים, הם משביחים, אבל בסופו של דבר, החברה שומרת על ה-DNA שלה.
וזה מאפשר לחברות האלה להמשיך לצמוח ולהמשיך לייצר חדשנות. כשאתה לוקח עסק שהוא של one man show, ואתה בעצם מוציא את המוח, אתה מוציא את המייסד שהקים את המותג הזה, הרבה פעמים לפני שהמותג באמת הפשיל והפך למותג אמיתי, אתה בעצם מאבד את המנוע שייצר לך חדשנות. עכשיו, מה בעצם הם עושים? הם קונים אפיטה, הם קונים בעצם מוצרים שמייצרים מחזור מסוים, בתקווה באמת להשביח את זה, להמשיך להצמיח וכו', ולהשתמש ביתרונות התפעוליים שלהם, גם ביתרונות התזרימיים שלהם. כלומר, הם מסתכלים על שורת הרווח, על דוח הרווח נכון, והפסד בסופו של דבר. נכון, אבל מה קורה בעולם הזה של בעיקר בעולם של consumer products, יש למוצרים product life cycle. זאת אומרת שיש למוצרים זמן חיים מסוים. ואז אם אתה לא מייצר חדשנות, ואם אתה לא כל הזמן לוקח את המותג שלך ואת המוצרים שלך ללבל הבא, המוצר והמותג בסופו של דבר ידעכו, ויהיה קשה מאוד לייצר מהם רווחים. לכן הנושא הזה של החדשנות הוא מאוד מאוד חשוב, וממה שראיתי עד עכשיו, אין לאגרגטורים איזשהו פתרון קסם, אין להם איזשהו יתרון מאוד מאוד גדול בנושא הזה, יזם, קטן, יכול לבוא עם אחלה רעיון, והרבה פעמים לנצח אגרגטור כזה, בזכות זה שהוא הרבה יותר קרוב לשוק, הוא הרבה יותר מבין את הנישה, הוא חי את זה, הוא ממוקד כולו במה שהוא עושה, והוא יכול בעצם בנושא הזה של החדשנות לנצח. לאגרגטורים יש יתרון מאוד מאוד גדול בנושא של התזרים. הם יכולים בעצם להשקיע במלאי, וככה בעצם לקטוף את הפירות הנמוכים בביזנס הזה, שזה בעצם השבחה סך הכל על ידי בעצם הגדלת המלאי והגדלת הפרסום. כי רוב המותגים מוכרים פחות מהפוטנציאל שלהם, בגלל שאין להם מספיק כסף. אז אם יש להם כל כך הרבה כסף, אז למה הם לא משקיעים במה שאתה אומר? ביזמות, ביזמים, בפיתוחים, או שהם עדיין עושים את זה, אבל הם לא מצליחים לפצח את זה, או שהם רק בונים את זה. אני חושב שחלק מנסים לעשות את זה. שוב, השאלה גם מי האגרגטור. רובם באים עם רקע מאוד חזק של פייננס. באים מעולם בעצם מעולם הכספים, מעולם הגיוסים וכולי, ולא בהכרח מהעולם הזה של המסחר. והם מסתכלים על הדברים בצורה מאוד חשבונאית. חדשנות עובדת בצורה קצת אחרת, ולכן, אתה יודע, זה לא תמיד בא להם באופן טבעי. האם זה מה שאתה ראית? כאילו, ברגע שהתחלת לעבוד עם ברלין ברנדס גרופ, האם זה בעצם, אתה יודע, הסימונים שנפלו לך? אני ראיתי את זה עוד הרבה לפני, למעשה. אני יכול להגיד לך שאגרגטור של... יוצא לי לראות הרבה אגרגטורים מבפנים, גם בגלל האופי של התעשייה הזו, ויש הרבה ביזנס אינטליג'נס, וקרא לזה ריגול תעשייתי, או מחקר שוק, או בודקים מהמתחרים שלך טוב טוב, אז אתה רואה הרבה פעמים מסמכים פנימיים וכל מיני כאלה, אבל ברלין ברנד גרופ, זה אגרגטור שהוא דווקא שונה, כי הוא בעצם, הוא לא הוקם כאגרגטור, אלא זו חברה שקמה ממש כחברת אי-קומרס מהיום הראשון, יש להם מותגי ליבה שהם הקימו, בנו, והגיעו למחזורים של מאות מיליוני דולרים בשנה, ורק בשנה האחרונה הם הקימו חטיבה של M&A, Merge and Acquisition, לרכישת מותגים והשבחה שלהם, כסוג של מנוע צמיחה לחברה. הצטרפו לחגיגה. כן, כן. קצת, במידה מסוימת. אוקיי, מעניין. אז מתוך זה שנייה, בוא נסכם את הנושא של האגרגטורים, מה אתה צופה להם בהקשר הזה של האם הם גם יעברו איזושהי אבולוציה וישתדרגו בכיוון הזה שאתה מדבר עליו, או שלחלופין אתה חושב שהם פשוט יקנו הגדולים, יקנו את הקטנים, ולאט לאט התעשייה הזאת תצטמצם ותהפוך להיות נישתית? בסופו של דבר יישארו כמה שחקנים מרכזיים, זה בטוח, זה אבולוציה של כל שוק. ואני בטוח שישארו כמה כאלה שיפצחו את זה, בסופו של דבר,
גם את המודל התפעולי, וגם בעצם התנהלו נכון מבחינת ההוצאות שלהם, כי הburn rate, הסכומי כסף שהם מוציאים היום, הם לא פרופורציונליים, בכל הרמות, אם זה ברכישות של הנכסים, ואם זה בכל התהליכים מסביב, על השיווק, על תהליכי אינטגרציה, המלאים וכל מה שמסביב, אז שאלה כמה הכיסים שלך ארוכים, כמה גייסת בסופו של דבר, ואז בעצם מה שיקרה זה שאחרי שהסערה תחלוף, אלה ששרדו אותה, בעצם השוק יישאר שלהם. אבל לדעתי... אתה בעצם אומר זה בועה. כלומר, היא לא תתוצץ אולי, אבל היא תקטן. כן, יש פה לדעתי מאפיינים גם של בועה, ברור. אתה רואה פה איזושהי בעלה לזהב, אתה רואה שכל שני וחמישי צץ לך איזשהו אגריגטור שגייס מיליונים, ואתה שואל בסופו של דבר איפה ההצדקה פה, ואתה לא מצליח לראות ממש איזשהו מודל חדשני, או איזושהי טכנולוגיה, או איזשהו משהו שהוא game changer. מצד שני, בוא נצמד שנייה אז למספרים שאמרת שהם אוהבים להצמד. אז אני שמעתי באיזשהו מקום ש... לפי דעתי זה מנכ"ל טראסיה שאמר, יש 40 אלף מותגים בעולם שעושים מעל 7 figures. ואם אתה לוקח את כל המותגים שנקנו על ידי כל האגריגטורים בשנתיים האחרונות, אתה לא חוצה את ה-700-800, נכון? אז אתה אומר לעצמך, בונה, יש לך פה 7 figures, לפחות עד 39 אלף. כאלה, ההוגה ענקית, למה שלא יהיה פה גולד ראש? תשמע, אנחנו נכנסים פה כבר ממש ממש לעומק, אבל צריך להבין, תראה, כשאתה רוכש כזה נכס, מה אתה בעצם עושה? אתה לוקח עסק שלרוב נועל על ידי one man show, לפעמים יש לו גם כמה VAs מפקיסטן או מהפיליפינים, אבל בסופו של דבר היזם הוא המנוע העיקרי של הביזנס הזה, והוא עושה את הכל, הוא עושה את המיתוג, הוא עושה את הפרודקט סלקשן, הוא עושה את הנסיעה למפעלים והנגושיאשן, הוא עושה בעצם את כל התהליכים העסקיים לצורך הניהול של העסק הזה, והוא עובד 24/7, אנחנו יודעים איך זה. וזה משהו שאף עובד באף אגריגטור לא באמת יעשה. אין לזה תחליף. ואז בעצם בשביל להחליף את הוואן מן שואו הזה, אתה צריך לפעמים 5, 6, 7 בעלי תפקידים כדי לנהל את כל הדבר הזה. מהלוגיסטיקה ועד ה-PPC. אוקיי? אז כשאתה מדבר על, אתה יודע, 40 אלף מותגים, צריך לזכור שבנקודה מסוימת, גם האגרגטורים, לפחות מבחינה תפעולית, מגיעים לאיזשהו קפסיטי, לאיזושהי תקרת זכוכית, כי גם למצוא כוח אדם איכותי במחירים מספיק טובים, קשה מאוד, זה אחד האתגרים הגדולים שלהם, כי אם תחשוב על זה, ואני הסתכלתי, אני ניתחתי למשל מה המשכורות, למשל שטראסי או כל האופנינג שלהם, מה הם מציעים, ואתה מסתכל על זה, אפילו על, על, על דברים שהם מאוד מקצועיים, למשל כמו גרפיקאים, אתה מסתכל על מה הם מציעים בשנה לגרפיקאי, והגרפיקאי הזה, אם הוא יהיה סוכנות של one man show בפייבר, יעשה יותר. זאת אומרת, איזה אינסנטיב יש לאותו גרפיקאי לעבוד כשכיר אצל טראסיו, כשהוא יכול להיות עצמאי, ולקבל בעצם ג'ובים מפייבר ואתרים דומים, ולהיות בעצם מסוג של סוכנות קטנה, סוכנות של one man show. זה מעניין מה שאתה אומר, אתה מנפץ קצת את מה שאני חשבתי עד עכשיו, שבעצם... כל האגרגטורים עשו פה איזושהי אבולוציה לתפקידים, כאילו יצרו פה איזושהי תעשיית משרות חדשה, שכל מי שעשה קורס ב-2016-2017, היום הוא, אתה יודע, יש לו מניות, הוא בא כאילו לאגרגטורים האלה, הוא מקבל אחלה משכורות, זאת אומרת, זה לא לגמרי שם. זה לא סותר, אבל המשכורות הן לא יכולות להיות אף פעם כאלה גדולות בכאלה סקלים, שהאגרגטור צריך לנהל, כמו שאתה אומר, 700 או 1,000 ברנדים, ניהול בסקאלה כזאת זה אתגר מטורף.
ואני רואה את זה מבפנים. זה משהו שאני יכול להגיד לך בוודאות, שזה אתגר מטורף, זה הרבה בלגן, זה ג'ונגל, כמו שאנשים חושבים שזה, אתה יודע, הכל מנוהל בצורה סיסטמטית וכו', זה עדיין לא שם. אז, ובמיוחד בתחום הזה, כי הוא מאוד דינמי, הוא משתנה מהר מאוד. אתה בונה סיסטם, אתה בונה SOP, ועוד שבוע אתה צריך לשנות אותו כי יש רגולציה חדשה, אמזון פתאום ביטלו את האפשרות לעשות השקות, אתה צריך לשנות פה משהו שהוא קרדינלי במערכת של, של ניהול מותג. ואז אתה צריך לעשות את זה לאלף ברנדים תחת האגריגטור שלך. אז שאתה לוקח את כל הדברים האלה בחשבון, את כל הקונסטרנטס האלה, זה לא כזה פשוט וקל כמו שזה נשמע. יש המון המון אתגרים. אני מאמין שחלק מהם יפצחו את זה, וחלק מהם כן יצליחו לשרוד ולהפוך לאגריגטורים מוצלחים, אבל בסופו של דבר אנחנו נראה איזושהי התכנסות לממוצע. זאת אומרת, לא יהיה שם איזשהו יתרון מאוד מאוד גדול, כמו שאתה רואה גם באגריגטורים הגדולים של נסטלה ופרוקטור אנד גמבל, שלא תמיד המותגים שלהם הם הכי טובים בשוק. זאת אומרת, יש הרבה פעמים מותגים שהם יותר קטנים, או שאין להם חברת אם גדולה, והביצועים שלהם בשוק יותר טובים מהמותגים של אותם אגריגטורים. חוק ה-80-20 חל על כולם. לרוב ה-20% עובדים. כן, כן, זה התכנסות לממוצע. אז בואו אנחנו נתכנס גם לממוצע, ונחזור לבייסיקס, מה שנקרא. יאללה, נדחה. כי קשה שלא לשמוע על הטון שלך, שאתה מאוד מאמין בסופו של דבר ביזם. כלומר, אתה כל הזמן חוזר לאותה נקודה, שלא משנה מה קורה בתעשייה והתהפך העולם, וזה מה שקרה בעצם בשנתיים האחרונות, התהפך העולם, עדיין זה חוזר לבית ספר, שזה היזמות, וזה לפי דעתי מה שהכי מעניין את התעשייה שלנו, את כל האנשים שעוקבים אחרינו ורואים ולומדים, עושים קורסים ושומעים, והם לא מאמינים, כאילו, אתה יודע, כל היום, השיח בתעשייה שלנו הוא מאוד נגטיבי, כאילו, זה לא עובד, וזה לא עובד, ופה אתה צריך ככה ימבה של כסף, ופה אתה לא יכול להשיק יותר, ופה אתה, אין לך קו הספקה. אז אנשים תופסים את הראש ואומרים, אין פה עתיד לפרייבט לייבל. אז זה מה שאני שואל אותך, אתה בוודאות, אני יודע שאתה רואה עתיד, בפרייבט לייבל, השאלה מאיזה כיוון, ויותר מזה מעניין אותי, כי גם אני יודע שאתה מתעסק, אתה יודע, בליבה של הפעילות שלך בשנים האחרונות, אתה מתעסק במשהו שרק עכשיו אתה מתחיל לדבר עליו. כאילו, אתה ראית את הטרנד, אתה ראית את הנולד, זה אחד הסיבות שכל כך רציתי כבר לרעיין אותך פה בקהילה, לשאול אותך של איך לעזאזל, אתה כאילו שנים כבר, לפי דעתי זה שנתיים פלוס, שאתה סביב נושא מסוים, לפני שבכלל הגיע הקורונה וכל התהפוכות שלנו, וזה עכשיו קצת מתלבש, מה שנקרא, כמו כפפה על היד. והאם אנחנו חוזים פה אבולוציה של, נוספת של היזם האי-קומרסי או האמזוני? לגמרי, אז שוב, כל מצב חדש מוליד הזדמנויות חדשות. וזה בעצם העניין, לנסות באמת לנתח את המגמות ולהבין איזה הזדמנויות ייווצרו לך. זאת אומרת, כשיש איזשהו משהו, אפילו הצפה של משהו, איזה צורך זה ייצור, מה תהיה תגובת שרשרת. כמו שאמרת, תראה, אני מאוד מאמין ביזם, כי הוא בסופו של דבר המנוע צמיחה, הוא זה שמייצר את החדשנות, ותמיד יהיו הזדמנויות ליזמים, ולעולם האי-קומרס יש עוד הרבה מאוד הזדמנויות להציע ליזמים. אני חושב שלהפך, אני חושב שהשוק היום הרבה יותר מעניין ליזמים, דווקא ליזמים הקטנים והבודדים, בגלל הדינמיקה, ובגלל כל העניין הזה של ההתפתחות של הפרייבט לייבל. אז קודם כל, אני כבר פחות אתן משמעות למושג הזה פרייבט לייבל, ולדעתי גם מתחילת הדרך, המושג הזה נולד בסוג של חטא, כי המותגים האלה שיזמים בונים לצורך מחירה באמזון, הם לא באמת פרייבט לייבל. הרי מה זה פרייבט לייבל? פרייבט לייבל זה כשאתה הריטיילר, לצורך העניין, אתה רמי לוי, יש לך חנויות, ואתה מוכר מוצרים של כל מיני לייבלים, כל מיני מותגים. ואז בשביל למקסם רווחים, אתה גם מייצר את הפרייבט לייבל, את המותג הפרטי של רמי לוי בתוך כל החנות שלך.
אז זה בעצם מתייחס לריטלרים עצמם. אז אני הייתי קורא יותר למותגים של אמזון עצמה כמותגי פרייבט לייבל. המותגים שאנחנו בונים הם יותר, היום משתמשים במילה מיקרו ברנדס. זה מושג שאני חושב שהוא הרבה יותר מדויק. ומה שאנחנו רואים שנוצר, וזו גם ההזדמנות לדעתי, זה כל הנושא של האינטלקטואל פרופרטי. כל הנושא של הקניין רוחני. כי זה כבר הרבה יותר מפרייבט לייבל, אתה בונה מותג. ואז פתאום אתה מתחיל לייצר פה מוצר, אתה מתחיל לייצר פה תוצר יותר נכון, שהוא לא בהכרח המוצר הפיזי, יש לו איזשהו ערך מוסף, ואתה יכול להשביח אותו, ואתה יכול בסופו של דבר גם למנף אותו. ולדעתי במקום הזה יכולות להיות הרבה מאוד הזדמנויות ליזמים. וזה לא רק בנושא של המותג, בכלל אינטלקטואל פרופרטי, בכלל כל הנושא הזה של נכסים דיגיטליים. אז זה יכול להיות קבוצה מאוד חזקה שיש לך, של קהילה שאתה יכול אחרי זה למנף לצורך הבנייה של המותג שלך ולשווק למוצרים. זה יכול להיות אתר עם טראפיק, וזה יכול להיות גם ה-name brand שלך, שיש לו כבר brand equity, שיש לו זהות ו-awareness, וכל המרכיבים האלה שהופכים מותג למותג חזק. ובסופו של דבר, הערך שבנית נמצא באינטלקטואל פרופרטי. זה גם משהו שהוא שכיר היום, אנחנו יודעים שיש לזה ערך. ופה יש הרבה מאוד הזדמנויות ליזמים, כי זה עולם שהוא הרבה יותר פרוץ. זאת אומרת, אתה יכול להיכנס אליו מהרבה מאוד מקומות, יש הרבה מאוד צורות לבנות את המותג שלך, לייצר ערך, לבנות קהילה. וזהו, זה פשוט עולם שהוא מלא הזדמנויות. אבל כולם מדברים על זה עכשיו, אוקיי? זה הטרנד החדש. אני מודה, כי גם אני הייתי עכשיו בכנסים האחרונים שהיו פה בארץ, גם אני דיברתי גם חברנו המשותף דוד פופוביץ', כולם מדברים על זה שצריך לבנות את זה עכשיו יותר לרוחב. כלומר, יש פה איזשהו טרנד מעניין, שמדבר לא רק על אמזון, אלא על יציאה, או לעשות e-commerce באופן כללי. ושנייה, לפני שאנחנו צוללים ספציפית על מה שאתה עובד עליו, האם זה בעצם הדבר הנכון לעשות? כלומר, למה רק עכשיו, רק ב-2022, אנחנו מבינים ש-e-commerce זה לא רק אמזון? כאילו, זה מצחיק. תשמע, שוב, אמזון זה ערוץ, וכמו שאמרנו, אנשים התחילו לבנות מותגים כי הם רצו למכור באמזון ולהגן על עצמם בבייבוקס. וזה משהו שאני אמרתי כבר באחת ההרצאות שלי בסין ב-2017, אתה לא בונה מותג בשביל למכור באמזון, אתה מוכר באמזון בשביל לבנות את המותג שלך. אתה באמת צריך להסתכל על אמזון כסוג של עוד ערוץ, ולמנף בעצם את הטראפיק ואת הסקל שאמזון יודעים להציע לך, בשביל בסופו של דבר לבנות את המותג שלך, ואתה צריך להיות בקטע הזה ממש חורני, ולחשוב, אני לא מעניין אותי עכשיו אמזון, לא אמזון, אני בונה את המותג שלי, אני בונה את הנכסים שלי, אני עושה הכל ומנצל, אני אופורטוניסט, ואני מנצל כל גוף, כל כלי אפשרי, בשביל בסופו של דבר שהלקוחות יהיו שלי, והלקוחות יכירו את המותג שלי וירצו לקנות ממני. וזאת צריכה להיות החשיבה. עכשיו, אני לא חושב שרק עכשיו אנשים התחילו להסתכל על אתרים או ערוצים מעבר לאמזון. כמו שאמרתי לך, אתרי קרוס בורדר היו כבר קיימים, אפילו עוד לפני הגל הזה של הפרייבט לייבל. מדבר על אמזוניסטים, על, אתה יודע, על פרייבט לייבלרים. אז כן, אז זה כבר עניין, אתה יודע, של טרנד. זאת אומרת, כל הנושא של באמת הדינמיקה של הגל הזה, וגם זה קשור לאיך כל ה-education וכל הקורסים וכל המשווקים משווקים את ההזדמנות הזו. אבל אני חושב שמה שיותר מעניין זה לא איפה אתה מוכר, אלא מה אתה בונה בסופו של דבר. איזה עסק אתה בונה. ובמקום הזה אני חושב שאפשר לדבר קצת על העניין של הגישה. אז בוא נתחיל מהנושא הזה, קודם כל של תוכן. או קודם כל בוא נתחיל בנושא של מה זה מותג. יש שתי דרכים לבנות מותג. אחת, זה מה שאנחנו
כולנו מכירים, סביב מוצר. אתה מתחיל מהמוצר. זה אחת הדרכים הידועות והמקובלות, אתה בעצם רוכב על מוצר של מישהו אחר, מישהו אחר פיתח אותו, מישהו אחר המציא, מישהו אחר עשה את הדרך הזאת של לנסות לפתור בעיה. אנחנו זיהינו את המוצר הזה כמוצר בעל פוטנציאל, ואז אנחנו בונים סביבו מותג. בדרך הזו, למותג יהיה הרבה פחות אימפקט על ההצלחה של הביזנס. המוצר הוא המנוע המרכזי, אוקיי? ומה שחשוב באמת זה המוצר, המרכיבים של המוצר וכו'. והרבה פעמים גם יהיה קשה להרחיב את ההצלחה הזאת. אלא אם כן אתה באמת תופס עוד ועוד מוצרים שמאוד מתאימים למותג ולמוצר הראשון, ויש לך מזל גם איתם, ואתה מצליח להגדיל. ויש גישה שאומרת, תבנה קודם כל את הברנד. תבנה את הברנד כפלטפורמה שעל גבי אתה תוכל אחרי זה להשיק מוצרים. ואיך בונים ברנד? זה מביא אותנו לנקודה המרכזית, זה תוכן. ואני מגדיר את זה בצורה כזו, יש משפט כזה שאני אומר אותו, שתוכן הוא מטבע שמותגים סוחרים עם הקהל שלהם תמורת attention, תמורת תשומת לב. זאת אומרת, לך כיזם יש יכולת לייצר תוכן, ואתה בעצם יוצר תוצר מסוים, אתה יוצר מטבע שמאפשר לך בעצם לקבל תשומת לב, וזה מה שאתה צריך. בסופו של דבר כמותג אתה צריך תשומת לב. זה נשמע כאילו באת למכור NFT. בדיוק, דומה מאוד. זה מתאים גם ל-NFT, אבל זה בדיוק הרעיון עם תוכן. וזה פותח עולם שלם של הזדמנויות, כי תוכן הרבה יותר קל לשווק. זאת אומרת, שאתה בא לשווק... מזיק יותר מים, כך רחוק יותר. כן, וגם מייצר הרבה פחות התנגדויות. זאת אומרת, אם אתה עכשיו צריך לייצר קמפיין למכור מוצר מסוים, היחס המרה שלך יהיה הרבה יותר נמוך מלמכור, מלשווק תוכן שאתה נותן בחינם. זאת אומרת, אתה בא לתת, תוכן הוא כלי בעצם לספק ערך. אתה בא לתת ערך ואתה מייצר קמפיין כדי לחשוף את הערך הזה לקהל. תחשוב כמה כוח יש לך בזה. אחרי זה אתה כמובן מחמם אותם ואתה יכול למנף את זה ולהמיר את זה למחירות. אבל בהתחלה הרבה יותר קל לך לשווק תוכן מאשר לשווק מוצר. וזה דרך שהיא קצת יותר ארוכה, אבל היא הרבה יותר משתלמת בדווח הרחוק. ופה אני אגע בעוד נקודה שזה גם טיפ. טיפ גם בבחירת המוצר וגם בבניית המותג, זה כשאנחנו בוחרים מותג, מוצר, וגם בונים סביבו את המותג, ואנחנו מנתחים את הקהל יעד שלנו, את האבטר, אז הרבה פעמים אנחנו באמת הולכים לכיוון של מי הקונים שלנו. אנחנו מנסים לנתח את האבטר, להבין מה המכנה המשותף שאנחנו יכולים לדבר אליו, וככה בעצם להתאים את הפתרון שלנו ואת המסרים לקהל. הטיפ שלי הוא דווקא לנתח את האבטר של המשפיענים בתחום, ולא של הקהל עצמו. כי אם זה יתפוס, אם תצליח לגרום למשפיענים להתלהב מהמוצר שלך, הם כבר יעשו בשבילך את העבודה, והקהל קל וחומר כנראה יואב, כי הקהל הוא של המשפיענים. יפה, שזה בדיוק הפוך, כאן לימדו אותנו בקורסים, אתה יודע, ללכת לאתרים כמו תומפסון כאלה, ולשלם כסף לבלוגרים ולמשפיענים, שיואהבו את המוצר שלך, ופה אתה אומר כאילו, תבואו הפוך מהפוכה, תייצרו ערך אמיתי שיגרום להם להידלג, כי היום כל דבר שאתה מציץ אותו, הוא צריך להיות ויראלי בקטע פסיכי. בדיוק, בדיוק, אם תחשוב, אם זה מה שמניע אותך, זו המטרה שאתה מסמן לעצמך, איך אני עכשיו מייצר מוצר, כדי שהמשפיען הספציפי הזה, שאני יודע שעכשיו הוא המוביל בנישה שאני הולך לכוון אליה, יתלהב מהמוצר שלי כל כך, שהוא הולך לשווק אותו בטירוף. ואני בונה את המוצר שלי סביב הדבר הזה. עכשיו, אני יכול להקדים לזה גם איזושהי מערכת יחסים עם המשפיען הזה, ונסות להבין ממנו אפילו ממה הוא יתלהב. אז או שאני עוקב אחריו, או שאני אפילו מייצר איתו קשר, או עם כמה משפיענים בתחום, וממש בונה את המוצר בשבילם. עכשיו תחשוב איך זה עובד, אנחנו יודעים איך זה עובד, שמשפיען מתלהב ממוצר, הוא משווק אותו כאילו אין מחר.
ואז אם יש לך את בוא נגיד ככה, אם יש לך את המשפיען, יש לך את הקהל. אתה מבין? זה, זה טיפ, זה טיפ וזה קיצור דרך מטורף בכל הנושא הזה של לשווק תוכן, ואיך לבנות מותג דרך תוכן, וזה המטבע, זה הטנשן הזה שאני מדבר עליו. אז תוכן בסופו של דבר מה זה? זה קניין רוחני. שם ההזדמנויות. במובן מסוים. זאת אומרת, אנשים כשהם שומעים IP, הם עדיין כאילו, אתה יודע, מה שמעדד להם בראש זה עורכי דין, וטריידמרקים, ופטנטים, זה עולם אפור כזה. זה עולם, אני לא הייתי מגדיר אותו כאפור, כי אני חי אותו, אבל זה החלק האפור בעולם הזה של ה-IP. אולי הטריידמרק והעורכי דין וכל זה, אבל זה עולם מטורף, אחי. תשמע, התערוכות שיש בעולם, למשל, הלייסנסינג, קודם כל, כל העולם הזה בנוי על אירועים, על איבנטס, אוקיי? שזה השקות, שזה location-based event שמותגים עושים כחלק מתוכנית הלייסנסינג שלהם. זה activations events, אלה מושגים שעדיין בעולם האי-קומרס לא מכירים. Activation זה אחד השלבים שבעצם עושים בתוכנית לייסנסינג. אז זה הנושא הבא, אם אתה רוצה לדבר עליו, אפשר או כך שנפרוץ אליו מהנקודה הזו? כן, מפה. בעצם לייסנסינג בתרגום חופשי זכיינות? אין ממש מילה, אתה יודע, בעברית שהיא תרגום מדויק, כי זה רישוי. כן. רישוי מותגים, אבל זה נשמע ממש אפור. אז זכיינות היא הרבה יותר מתאימה, אבל זכיינות זה סוג של לייסנסינג, שהוא, זה סאב מודל, שהוא קצת ברמה יותר מורכבת מלייסנסינג המסורתי. אבל זה בעצם על אותו ספקטרום, פחות או יותר. אוקיי, okay, אז תן לי לשאול אותך פה. תשמע, אנחנו יושבים עשור פה בתעשייה, בביצה הישראלית, אתה עזבת אותנו לצד השני לסין, יושב עשור שם, וביום בהיר אחד, עם כל הקלחת שקורית פה בתעשייה, אתה סוג של חוזר עם, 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 עם מסר חדש שאף אחד בארץ לא דיבר עליו. לא שמענו מעולם את המילה זכיינות בעולם האי-קומרס בביצה הקטנה. בעולם, לא רק בישראל. בארץ. לא רק גם בעולם, אבל אני מדבר כרגע, אתה יודע מה, את הצופים כן. שלנו מעניין מה קורה פה בארץ, אבל, ואתה מגיע עם, עם מה שנקרא, עם, עם, עם homework שעשית, אז תן לי שנייה, תחזיר אותי שנייה לאותה נקודה, לפני שנתיים, שנתיים וחצי, מתי זה היה בדיוק שלוש, שנפל לך שנייה פה הסימון, ואמרת לעצמך, רגע, זה הדבר הבא, ואיך לזזל אני בונה את זה? כן, אז ככה, מצד אחד, מה שהתחלתי לראות זה שבאמת סף הכניסה עולה, וזה מתחיל להיות יותר קשה, ליזמים מתחילים להיכנס לתחום, ומצד שני המותגים הופכים להיות משהו שהוא הרבה יותר valuable, זאת אומרת מותגים הרבה יותר איכותיים, לשם זה הולך, ואז יש להם הרבה יותר ערך, וגם למותגים מצד שני יש קשיים מסוימים של... קשיים תזרימיים, קשיים להתרחב, רוב המותגים לא באמת מצליחים, נגיד אם הם מתחילים באמזון ארצות הברית, אז למצות את הפוטנציאל שלהם ואז להתרחב לשווקים נוספים, כי זה דורש הרבה מאוד השקעה גם ברמת האנרגיה, ברמה התפעולית, גם מבחינת הון, אז זיהיתי פה קשיים בשני הצדדים, גם של בעלי המותגים וגם של יזמים מתחילים שרוצים להיכנס, וההבנה שבעצם לבנות מותג הפך להיות תהליך מאוד מורכב, שדורש הרבה מאוד ניסיון, ידע ומקצועיות. אפשר כמובן, אתה יודע, לעצב איזה לוגו בפוטושופ ולקרוא לזה מותג, אבל זה לא באמת מותג. לבנות מותג אמיתי, שיש לו את כל המרכיבים שמאפיינים מותג, זה תהליך, תהליך של ברנד סטרטג'י, יש, אתה עוסק בזה, אתה עוסק הרי הרבה מאוד במדיה, ואתה יודע כמה חשיבה וכמה קריאייטיב צריך בשביל באמת לייצר תוכן מותגי אמיתי. ואלה כלים
שאם אתה מוסיף את זה גם לכל הנושא של בכלל למכור באמזון, לנהל את האקאונט, לנהל את החשבון באמזון, שהיום בכלל זה מפלצת, אתה יודע, כשאנחנו התחלנו היו כמה פיצ'רים, אתה יודע, PPC היה בגדר המלצה בכלל. היום רק ה-PPC זה דורש פול טיים ג'וב, כי יש לך שם איזה 20 סוגי קמפיינים. אז ללמוד את כל הדברים האלה כבר בתחילת הדרך, כשאתה מקים את העסק, גם איך לבנות מותג, גם מה זה בכלל עולם האי-קומרס, גם ללמוד את הפלטפורמה, כל זה ביחד הפך למעמסה מאוד מאוד גדולה. ואני זיהיתי פה את הקשיים האלה, ואמרתי, רגע, הכרתי קצת את עולם הלייסנסינג. העסקה הראשונה של הלייסנסינג שהייתי מעורב בה, בעצם הייתה כבר ב-2009, עם חברה שאני עבדתי איתה בסין, עזרתי להם גם בברנדינג. הם רכשו רישיון של מותג שנקרא טלפונקין, שזה בעצם מותג גרמני משנות ה-60, והם ייצרו על השם של המותג הזה טלוויזיות, LCD ופלזמות. אם אתה תעשה בגוגל טלפונקין בישראל, אתה תראה תוצאות מזאפ מ-2009-2010. אז הייתה סדרה כזאת של טלוויזיות שהם ניסו. הפרויקט הזה לא ממש הצליח, כי אף אחד לא הכיר טלפונקין בישראל, אבל אז נחשפתי לראשונה בעצם למודל הזה. ואז אמרתי, רגע, אני גם עובד עם הרבה מאוד לקוחות, גם עם מוכרים קטנים. מה יקרה בעצם אם אני אעשה את הקיצור דרך הזה ללקוחות שלי, ואיתן להם מוצר תחת מותג שכבר קיים אצלי? זאת אומרת, בניתי אותו, יש לי את האריזות, יש לי את הקו מוצרים וכו'. ומבחינתי זה להשיק עוד מוצר, אני אקבל עליו איזשהם תמלוגים, ושנינו שמחים, ככה אני לא הייתי צריך גם להשקיע במלאי מצד אחד. עזרתי ללקוח, והוא גם יתפעל את זה. לי יש כבר יותר מדי מוצרים, אני לא משתלט על הכל. להביא עוד עובדים ועוד עובדים, זה אומר גם להשקיע יותר אנרגיה בניהול ובגיוס, זה משהו שגם לוקח הרבה מאוד זמן ואנרגיה. ואז פתאום, תודה, התחיל להתגבש כל הרעיון הזה. וזה תפס, עשינו כמה ניסויים, ואז אמרתי, רגע, יש פה משהו אפילו יותר גדול. מה אם פתאום כל החזון, כאילו לעשות, לבנות איזושהי פלטפורמה או מרקט פלייס, שמחבר באמת בין מותגים לסלרים, על בסיס המודל הזה של הלייסנסינג והזכיינות. וזה דורש פה איזשהו פתרון גם טכנולוגי שצריך לאפיין אותו. זה מודל חדש, צריך לראות ולהבין איך הוא עובד. יש פה הרבה מאוד סוגיות משפטיות וכל מיני מקרי קצה שצריך לקחת בחשבון. מה קורה ואם, אתה יודע. אז עשינו הרבה מאוד ניסויים, והתחלתי לפתח גם את הפלטפורמה הטכנולוגית, כשתוך כדי אני מנסה גם לבנות איזשהו מותג, או להשאיר אותו בחיים, כדי שהוא יהיה מספיק אטרקטיבי, בשביל לעשות עליו את הניסויים ולגייס עליו זכיינים. אז זה כמה עסקים במקביל, אבל אחרי, כמו שאתה אומר, שנתיים וחצי בערך, הגענו לאיזושהי נקודה בשלות, שגם יש לנו היום את הטכנולוגיה, יש לנו גם את הפלטפורמה, וגם יש לנו את הידע של מה עובד ומה לא עובד, ואיך לעשות את זה נכון, ובצורה כזו ש... אנחנו מייצרים הזדמנות מאוד גדולה לסלרים חדשים לבוא ולהתחיל עסק באמזון בצורה קלה, פשוטה, כמו שזה היה בתחילת הדרך, עם השקעה לא מטורפת. ומצד שני, אנחנו נותנים פה פתרון התרחבות מאוד מעניין למותגים, שוואלה, זה יכול להתאים להם, הם יתעסקו במיתוג ולהמשיך לתחזק את המותג, והיזמים בעצם, הסלרים, ימכרו את המוצרים, והם ייצרו אפיק הכנסה מתמלוגים. אז רגע, אז יש פה שלוש זוויות שאני רוצה לתקוף את זה, אוקיי? יש פה את הזווית של היזם / הסלר הפשוט שיושב ואומר לעצמו, או נכשלתי, או אני בדרך להיכשל, או קשה לי במה שבחרתי לעשות עכשיו, או אני מעוניין להתחיל לעשות משהו, אוקיי? זה זווית אחת. זווית שנייה, זה בעל המותג, שהיום שובר את הראש, איך אני פורץ את התקרות זכוכית שלי, או שאני נמכר ואני יוצא מהשוק, או שאני, איך אני מוצא את עצמי מחדש. והזווית השלישית, ואיתה אני רוצה שתתחיל, זווית שלך, זה נשמע סופר מסובך. למה לך?
מה נשמע מסובך? הדבר הזה נשמע, לבנות את זה? לפתח את זה, לבנות את זה, אוקיי. מסובך בטירוף, ופה אני שואל את מאיר היזם, למה? ואז מפה תלך, קח אותי לזה. תשמע, כי בסופו של דבר זה מה שעושה לי טוב, זה מה שאני אוהב לעשות, זה מה שתמיד אהבתי לעשות. זה מה שמניע אותי, ליצור, יצירה, בסופו של דבר זה היצירה, חדוות היצירה. זה, אין למה שהוא... מה זה יצירה? זה יותר בריאה, אתה צריך להתחיל להשתמש במילה בריאה. כן, אבל אין לי למה יותר משכנע מזה, אתה יודע, זה הכי פשוט והכי נכון והכי כן ואמיתי. לראות דבר שאתה חשבת עליו והיית די חלוץ, בסופו של דבר קורה מאור וגידים וקורה ומייצר ערך. אני עכשיו עובד עם מותגים שאני מייעץ להם, ואנחנו בונים ביחד את התוכניות זכיינים שלהם, ואתה רואה מה קורה בעסק שלהם. זאת אומרת, ההתלהבות סביב הדבר הזה, כי הנה כאילו כולם נלחמים על הפרייבט לייבל, וכל הוובינארים זה סביב עולמות התוכן של PPC, ואיך מנצחים את התחרות, ואיך עושים אופטימיזציה, וסופליי צ'יין וכל זה, ופתאום הם מתעסקים בעולם תוכן חדש, עולם תוכן שהוא מפוצץ באפשרויות, כי כל העולם הזה של הלייסנסינג, זה לא איזה שבלונה, זה לא איזה תבנית אחת שזהו, ככה אתה עובד. אתה יכול לקחת את זה לכל מיני מקומות. אתה יכול להביא הרבה יותר פרופרטיז לשולחן כברנד. הפרופרטיז זה לא רק הברנד ניים שלך. זה יכול להיות עיצובים שאתה מביא. זה יכול להיות פטנטים על מוצרים. כמה אנחנו רואים הרי בקבוצות כל מיני סלרים, לא סלרים, נגיד יזמים, שאומרים, תשמעו, יש לי מוצרים, אבל אני לא רוצה להתעסק במחירות באמזון. יש לי את המוצר, בואו, קחו, תמכרו. השותפויות. בדיוק, הפתרון שלי נותן מענה בדיוק לדבר הזה. כי אותו בן אדם אומר לעצמו, אני ממציא, אני רוצה להמשיך לפתח מוצרים, אני רוצה להמשיך להתעסק בפטנטים ולהביא מוצרים חדשים לשוק, אבל אני עדיין רוצה לעשות מזה כסף, ואני רוצה למצוא לי איזה סלר שיתעסק במחירות. האנשים האלה יכולים להשתמש בפלטפורמה שלי כדי להפוך את הדבר הזה, לתת לזה איזשהו תוקף חוקי, ובעצם, איך אומרים, to facilitate בעצם את כל המודל הזה, את כל העבודה, כי בעצם זה נותן להם שקיפות, זה נותן להם שליטה, זה נותן להם בקרה, וזה הופך את גם את הריליישנשיפ בין הסלר לברנד להרבה יותר עדוק וקרוב. הרי מה קורה? תשמע, יש את עולם ההולסל. אתה יכול להגיד לי גם, לשאול אותי, רגע, איך זה שונה מהולסל? יש מותגים, מוכרים את המוצרים שלהם, אני הולך, קונה 500 יחידות. שלום על ישראל, שם באמזון, מוכר, יש הולסל, יש לזה שוק. אנשים לא כולם הרי... בלעדיות? בדיוק, אנשים לא כולם הרי בונים מותגים, יש הרבה מאוד אנשים שעושים כסף מהולסל. אז פה יש לך את הנדבך הזה של הבלעדיות, וזה הרבה יותר מבלעדיות. כשאתה נכנס כזכיין, או כלייסנסי למותג, נוצרת מערכת יחסים מאוד אדוקה בינך לבין המותג. עכשיו אתם עובדים ביחד, כדי קודם כל להביא מוצר טוב לשוק, אז המותג מספק לך את כל מה שאתה צריך בשביל שתביא את המוצר הזה לשוק. זה לצורך העניין כל הנכסי מותג. עיצובים, לוגו, כל מה שהמותג ייצר בשביל לבנות את הזהות שלו. אז כבר הסלר מקבל את זה בצורה מונגשת ומאוד נוחה כדי שיוכל לעבוד עם הקניין הרוחני הזה. הרבה פעמים למותג כבר יש קשרים עם ספקים. יש לו כבר supply chain, יש לו סיסטמות. כל מיני דברים שכבר עובדים. זה פותר לך הרבה מאוד בעיות, ואז בעצם העבודה שלך היא תחת מטריה. זה לא all sell שאתה קונה סחורה ואתה לא מכיר את... גם למותג אגב, זה פחות טוב, כי אין לו יותר מידה שליטה על מה אתה עושה. אבל פה הוא יודע, יש לו איתך מערכת יחסים, יש מחויבות, עובדים ביחד, שנינו רוצים להצליח. אם אתה מוכר, אני כמותג מרוויח תמלוגים, אם אתה לא מוכר, אני לא הרווחתי כלום מכל העסקה הזאת. אז יש פה win-win אמיתי. אז נראה לי זה בעצם עמוד התווך המרכזי והראשון כאילו שאתה מציג פה, כלומר מתחת למטריה הזו יש אינטרס לשני הצדדים שהדבר הזה יצליח, וזה כבר איזשהו נקודת פתיחה שהיא יותר טובה מכל מודל שאנחנו מכירים היום, שהאינטרס הוא רק בצד שלך, אתה צריך, כל החובת הוכחה היא עליך, אתה צריך לבנות, לעשות, למצוא, לראות, וזה בעצם כבר פותר, עושה איזשהו קיצור דרך, הבנתי, אוקיי. לגמרי, וגם חלוקת תפקידים, יש פה את זה ויש חלוקת תפקידים, למה? כי אם אני יודע שיש לי זכיינים שיעשו את העבודה בפרונט,
הם אלה שהם הסלרים, הם מנהלים את החשבון. כל הכאבי ראש של החשבון ושל ה-PPC ושל השילוחים, זה עליהם. זה משאיר לי את כל הזמן שבעולם לבנות מותג. לעשות את כל הפעולות בשביל שהמותג הזה יהיה יותר ויותר ויותר חזק. ומצד שני, אותו סלר שצריך להתעסק ב-PPC ובלנתח דוחות ובשילוחים ובכל הדברים האלה, הרבה פעמים אין לה את הראש, אין לה את המיינדסט עכשיו גם להתחיל להתעסק בכל הנושא של הקריאטיביות וכו'. צריך קפסיטי בשביל לעשות את השני הצדדים. שאלה מהצד היזמי, אז אם אני מותג, תחדד לי את הנושא הזה של איזה, כי אתה אומר בלעדיות, אז זה אומר שאם אני עושה עכשיו וריאציה למוצר שלי, אז רק בן אדם אחד בעולם הזה יכול לקבל את הזכיינות על הווריאציה הזאת. נקודה טובה. נקודה טובה, אז ככה. כמה כבר אני יכול למצוא? אז זו נקודה טובה. אז קודם כל, איך בכלל בנינו את המודל הזה? קודם כל, המודל של הזכיינות והלייסנסינג בכלל הוא לא מודל חדש, הוא מגיע מהאופליין. ובאופליין, באמת המודל הזה, וזה גם הסיבה שהוא לא היה עד היום באי-קומרס, כל הבלעדיות זה רעיון שמבוסס על טריטוריות גיאוגרפיות. כשאתה היית מקבל בלעדיות על מוצר או על מותג מסוים, לצורך העניין אתה מקבל את הבלעדיות בישראל או מזרח התיכון, או באירופה או בארצות הברית, נורת אמריקה. סליחה. אז בעצם מה שקרה זה שכשעולם האי-קומרס הפציע, כל הנושא הזה של גבולות גיאוגרפיים כבר איבד מהרלוונטיות שלו. אנשים יכלו לקנות מוצרים מכל מקום בעולם, אתה יכול להיכנס לאתר ב-UK או בארצות הברית, ולקנות מוצר שתכלס הוא אמור להיות משווק רק בשווקים האלה. הגבולות די נפרצו, ואז כל הנושא של הבלעדיות די איבד מהמשמעות שלו. מה שאנחנו עשינו כדי לעשות אדפטציה ולהביא את הדבר הזה לעולם האי-קומרס, לעולם הדיגיטלי, בעצם התייחסנו למרקט פלייסס כטריטוריות החדשות. ואז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים את הבלעדיות בשתי רמות. ברמת המוצר, שזה מרמת הווריאציה כמובן, וברמת המרקט פלייס. זאת אומרת בדיוק, אם אתה מקבל מני בלעדיות על אסים מסוים, ההסכם הזה יהיה לאמזון ארצות הברית לצורך העניין, ולאסין מסוים. עכשיו, כמובן שאותו זכיין יכול גם להחליט שהוא רוצה רישיון גם לאירופה, ורישיון גם לקנדה, ולמרקט פלייסס נוספים, לוולמרט. אז אלה דברים שאפשר לעשות. ומבחינת הכמות של המוצרים, תשמע, יש אין סוף. כל נישה, אני בטוח שלכל סלר שצופה בנו עכשיו, יש במגירה רשימה ענקית של מוצרים שהוא אפילו לא הגיע אליהם, אבל הוא יודע שאלה מוצרים פוטנציאליים שהיו יכולים להוסיף ערך מוסף למותג שלו. אבל כרגע הם לא בפריוריטי, כי עניין של תזרים, עניין של זמן להתעסק בכל הנושא של הפיתוח. כלומר, זה לא בהכרח חייב להיות וריאציה, זה יכול להיות גם מוצר משלים כליין שבכל מקרה הייתי שם במדף. ברור, קו שלם של מוצרים, קטגוריות חדשות. רוב המותגים הגדולים בעולם שעושים, מתעסקים, שיש להם תוכנית לייסנסינג, הם בעצם משתמשים בזה כדי להיכנס לקטגוריות שהם לא תחות ההתמחות שלהם. ואז בעצם הם יכולים להיכנס לעוד ולעוד תחומים, גם שהסופליי צ'יין שלהם, או הייצור, או החדשנות, היא לא הצד החזק בקטגוריות האלה. אז הם בעצם ממנפים את היכולת של המפיצים שמצטרפים אליהם כזכיינים. אז כמובן, תחשוב על האפשרויות התפתחות פה. עכשיו, גם מרקט פלייסס, זאת אומרת, אם יש לך מוצרים, אתה המוכר שלהם, לצורך, אתה בעלים של המותג, יש לך קו נגיד של 5-10 מוצרים בארצות הברית, והגעת לאיזושהי תקרת זכוכית. אתה לא רואה מפה יכולת עכשיו להוסיף מוצרים, ואפילו לא להתפתח לשווקים נוספים. אתה יכול לתת בעצם רישיון למוכרים, למכור את המוצרים בשווקים נוספים. ואז בן אדם כבר מקבל אסין עם ריוויוז, עם ביקוש, עם הכל, לצורך העניין באירופה. ולך בעצם יש עכשיו מקור הכנסה נוסף, אתה מייצר תמלוגים ממחירות של מוצר באירופה, בלי שאתה צריך להשקיע, לא בפתיחת חשבון שם, לא במלאי,
לא בניהול של ה-PPC, בשום דבר. אתה פשוט ממנף, זה כסף על הרצפה. אני אקשה לך מהזווית של, של בעל המותג. אוקיי. בעיה נוספת שצאת לי בראש זה, אני צריך לתת עכשיו לייסנס, למישהו שרוצה נניח לסחור באמזון גרמניה, ואני חוסם את כל האופציה הזו, עכשיו לשנה נניח החוזה, אני נותן לך, איך אני יודע בכלל שאתה מסוגל לייצר שם המחירות, ואני לא שורף את עצמי עכשיו בחוזה איתך של שנה, שאתה לא יזם כמו שהבטחת שאתה תהיה, ואין לך את הרעב לעבוד, ואין לך את הרעב ללמוד, ואני עכשיו שנה מקובע איתך, יפה, אתה, אתה, ממש, אתה ממש לא מקדם לי את האינטרס. אז קודם כל פתרו את זה הרבה לפני, כי שוב, מודל הלייסנסינג והזכיינות קיים מקדמת דנס, זאת אומרת, הוא קיים כבר הרבה, הרבה מאוד זמן, והשאלות, זה אותן שאלות שגם עולות במודל הזה. אז יש לזה כמה פתרונות. קודם כל, אתה כמותג, שוב, אתה מכניס אנשים כמעט למשפחה, זה מערכת יחסים עם אנשים, אז אתה צריך לעשות איזשהו תהליך של קואליפיקציה, ולא לקבל כל אחד שרוצה להיות זכיין עכשיו תחת המותג שלך, שהדלת פתוחה ויאללה בוא תהיה, זה לא שוק. וככל שהמותג שלך יותר חזק וככל שאתה רציני, אתה לא מוכר לכל אחד, יש לך איזשהו תהליך של וטינג, אתה עושה בדיקה מי אתה מכניס, מה הניסיון שלו וכו'. לפי הקריטריונים שאתה בוחר להציב לעצמך, אם אתה רוצה להיות מותג שוק, אתה יכול גם למכור לכל אחד. אז זה דבר ראשון. דבר שני, בדרך כלל גם יש איזשהם דמי רישיון ראשוניים, שהם כוללים בעצם את הסטאפ, כי כל ההתעסקות שלך עכשיו כמותג בלעשות אונבורדינג לזכיין, זה דורש איזושהי התעסקות, זמן, טיפול, כמו פתיחת תיק, שזה משהו שהוא מאוד מקובל, וזה כבר בהתחלה. והפתרון העיקרי לדבר הזה, כדי להשאיר את הזכיין כל הזמן במוטיבציה, אז יש בעצם שתי דרכים לעשות את זה. שני צדדים יותר נכון. צד אחד זה קודם כל משהו שגם הוא מאוד מקובל וכמעט סטנדרטי בכל הסכם זכיינות, זה נקרא מינימום גרנטי. וזה בעצם סכום של תמלוגים שהזכיין צריך לשלם לך, גם אם הוא לא מחר בדולר אחד. זאת אומרת, יש איזשהו סף, יש איזשהו מינימום שהוא מחויב. אחרת זה לא שווה את ההתעסקות. אתה אומר לו, תשמע, יש צפי למחירות ככה וככה, זה, אתה אמור להפריש לי תמלוגים ככה וככה, אני את הבייסיק בכל מקרה מקבל כל חודש. והמערכת שלנו יודעת לחשב את זה ויודעת להגדיר את זה, ואתה מגדיר כמה אתה רוצה בהסכם. ואז, תשמע, אתה כמותג, וואלה, שלא ימכור, אתה את שלך מקבל הכנסה פסיבית, סאבסקריפשן, כל חודש. אז זה פתרון אחד. הדרך השנייה לעשות את זה, זה מהצד ההפוך. כשיש לך כבר הרבה מאוד זכיינים, אתה בעצם מנהל פה גם סוג של קהילה. והרבה מאוד חברות עושות את זה, זה בונוסים. זכיין שמגיע לביצועים כאלה וכאלה, מקבל פתאום איזשהו בונוס. זה יכול להיות כל מיני, אתה יכול להציע להם כרטיס טיסה, אתה יכול להציע להם כל דבר שעולה על רוחך. זה מודל קיים חזק בריטייל. נכון, נכון, לגמרי. לגמרי, זה עובד אותו באותה צורה. אז תחשוב כאילו איזה דברים מעניינים זה יכול לייצר לך. ממש דינמיקה של הצלחה ולדחוף את האנשים, ואתה בעצם מנהל את הזכיינים שלך, אתה בעצם סוג של הורה שמנהל או מפקד לצורך העניין, מנהיג שמנהל צבא של מוכרים, שכולם תחת אותה מטריה של המותג, כולם engaged, כולם תחת הוויז'ן, זה גם משהו שאתה צריך למכור. כשאתה הולך למכור את התוכנית זכיינות שלך לזכיינים, אתה עושה ממש פיץ', אתה מכינים דק, של המותג, מה הוויז'ן שלו, מה המוצרים, מה הקטגוריות, כן, בדיוק, ואז אתה מייצר ממש אינגייג'מנט, התלהבות, אנשים ממש מתלהבים, אתה צריך לראות את הזכיינים שאנחנו מגייסים, הם הופכים להיות חלק, אתה יודע, מהבשר של המותג, וזה כיף, כי פתאום אתה לא לבד, וזה עוד נקודה בעולם הזה של היזמות, שהרבה פעמים אנחנו נכנסים למסע הזה, ואנחנו מוצאים את עצמנו לבד, אין עם מי להתייעץ, אין עם מי לדבר, אין עם מי לחלוק, את הרגעים הקשים, את הרגעים הטובים תמיד יש עם מי לחלוק, כי כשאנחנו מצליחים אז פתאום כולם סביבנו, אבל כשיש לך פתאום קבוצה כזאת של אנשים, שכולם engaged וכולם רוצים את ההצלחה של המותג, ואגב, ככל שיש לך יותר זכיינים וככל שיש לך יותר מוצרים, אז אתה מקבל בעצם יותר טראפיק שכולם נהנים ממנו, כי אתה מגדיל את הסל,
אתה מגדיל את הסל וגם קנייה. וגם את הברנד אווירנס. זה בכלל. אז יש לזה המון המון יתרונות. אוקיי, בוא ניקח שנייה את, את הצד השני, שלפי דעתי השאלה שהכי הרבה שואלים אותך, זה הכל טוב ויפה שאתה מקצר לי דרכים, אבל זה לא שלי. ובכל רגע נתון, זה ייגמר, שנה, שנתיים, לא יודע מתי, אני בטוח שיש בתוך החוזה כל מיני סעיפי יציאה למיניהם. נכון. ובסופו של דבר, זה לא בדיוק אותו חלום שהם מנסים למכור לנו פה בתעשייה, שש-שבע שנים של בוא תבנה עסק פסיבי והכנסה צדדית וכו וכו. אז זה עניין של חשיבה בתבניות. כי אם אתה תסתכל על האנשים הכי עשירים בארץ, הם עשו את הכסף שלהם מזכיינות. אם זה זכיינות של קוקה קולה, אז מה, זה שם שווה קוקה קולה בארץ, הוא הבעלים של קוקה קולה זה שלו? לא. יש לו את הרישיון, הרישיון שלו. טמפו. או מי שזה לא יהיה, כן. יש לך, לא, זה החברה למשקעות לדעתי. אבל זה כבר עניין של חשיבה בתבניות, זה א', ב', זה לא מונע ממך לבנות את המותג שלך. אתה יכול להתחיל כזכיין. אני מסתכל על זה כסוג של מקפצה. במקום עכשיו ללכת ולהשקיע עשרות אלפים באדיוקיישן ובליוויים שהם מאוד מאוד יקרים, תשקיע כבר את הכסף הזה בלהתחיל את המוצר זכיינות הראשון שלך. תלמד איך למכור, תקבל את הכשרת זכיין שלך מהמותג, תלמד איך למכור באמזון, תלמד איך מותג מתנהג, איך הוא מתנהל, איך נבנה מותג מבפנים כזכיין של מותג קיים, תלמד לעבוד באמת עם נכסי מותג, עם כל העניין של ה-visual identity וכולי. ואז בעצם אתה לומד את החוקים ואת כל המתודולוגיות של איך בונים מותג, ומהמקום הזה תגיע למצב שאתה יכול לבנות את המותג שלך, ואפילו להיות בעתיד בעלים בעצמך של מותג זכני. אז זאת אומרת, תתגלחו. במקום שתתגלח עם כל הסיכונים שיש פה היום בתעשייה לבד, בדיוק. בוא תתגלח על מותג, שזה לא גם חתונה קתולית. נכון, קודם כל זה לא חתונה קתולית, וזה גם לא סותר אחד את השני. זאת אומרת, רוב המותגים כן יחתימו אותך על סוג של נון-קומפיט, כי אף מותג לא ירצה שאתה תיקח את הסודות המסחריים שלו ותפתח מותג מתחרה יום למחרת, אבל יש אלפי או מיליוני קטגוריות ונישות שאתה יכול לעשות את זה בהם, ומה יותר טוב מלבנות את המותג שלך, שכבר יש לך ידע וניסיון, ואתה כבר מייצר הכנסה מסוימת. אתה כבר רואה, אתה מרגיש איך כל העסק הזה פועל. ומהמקום הזה אתה מתחיל לבנות את המותג שלך, ולא מה שקורה היום. אני רואה היום אנשים באים בלי שום ידע, בלי שום ניסיון, ומתחילים מלבנות מותג. זה לא באמת מותג, משקיעים עשרות אלפי דולרים במלאי, ומוצאים את עצמם פתאום עם תשלומים מטורפים להכסנה, ואז אתה רואה את כל המודעות האלה בקבוצות של אנשים שפשוט מוכרים את החשבונות שלהם בכלום, רק כדי לנסות להציל משהו מההשקעה המטורפת שהם עשו. למה? כל הרעיון של התחלה כזכיין בעצם מאפשר לך להתחיל בקנה מידה מבחינת השקעה הרבה הרבה יותר נמוך, בכמה אלפי דולרים. אתה עם ביזנס שמייצר הכנסות. אז נכון, המותג הוא לא שלך, אבל מה שחשוב לך בסופו של דבר זה הרי לייצר כסף. בגלל זה אתה נמצא בעסק הזה. וזה קיצור דרך מטורף. אז קח אותי שנייה טיפה פנימה. בוא שנייה נצלול לתהליך, כי זה מאוד מעניין אותי גם באופן אישי. אני עכשיו בן אדם רוצה להיכנס לעולם הנכסים הדיגיטליים, יזם רוצה ללמוד, אני מוצא זכיין שאני מצליח להגיע איתו בסופו של דבר להסדר, ואנחנו מותג, סליחה. והופך להיות זכיין שלו, ואנחנו חותמים, ואני מתחיל את המסע, באיזה נקודות, אני ספציפית כיזם, שואל את עצמי, אני צריך עזרה מקצועית, האם בעל המותג יחכה לי בצמתים האלה, של כמו שאתה אומר, להתייעץ, להקפיץ אותי הלאה, או שזה דורש ממך בתור מאיר עכשיו, לבנות גם קהילה סביב זה, תראה, אז קודם כל אנחנו מדברים פה על כלכלת שוק, וזה אומר שתהיה אבולוציה מסוימת, מותגים שהם לא ייתנו מספיק ערך, לא יהיו מספיק אטרקטיביים כדי למשוך זכיינים. כל
מותג זכיינות או חברת זכיינות בעולם, ניקח מהאופליין, מספקת הכשרת זכיין. אתה הולך, פותח אפילו קופיקס, אתה מקבל מהם איזושהי מעטפת. יש הכשרות, יש השתלמויות, יש כל מיני כאלה. בעולם שלנו בכלל זה מתחבר, כי כל בעלים של מותג שקצת הצליח הופך להיות הרי מנטור, ומתחיל להעביר קורסים וליוויים וכל מיני כאלה. זה משהו שהוא די משיק. הרבה פעמים להיות יזם זה גם להיות קצת מנטור. המשיכה היא מאוד גדולה, לא כולם, אבל הרבה מאוד כן נמשכים למקום הזה גם של לבוא ולעזור וכו'. אז זה די הולך ביחד, במותגים כן, הם יצטרכו להציע את הדבר הזה לזכיינים, אחרת הם לא יהיו מספיק אטרקטיביים, אבל אני מאמין שאנחנו כרגע פשוט נמצאים ממש בתחילת הדרך, יש פה תהליך של חינוך שוק ועולמות תוכן חדשים, לעולמות תוכן חדשים שלא הרבה אנשים יודעים להקל אותם עדיין, לא יודעים, שלא לדבר על ללמד אותם, אוקיי? זאת אומרת, יש פה תחום שלם שצריך ללמוד, תחום שהוא יותר מורכב מהפרייבט לייבל, כי זה פרייבט לייבל על סטרואידים, מבחינת חוקיות וכל מיני דברים שצריך לעשות פה, אז אין מספיק ידע בשביל באמת לבוא פשוט לקחת את הידע הזה מיוטיוב או מקבוצות פייסבוק וכולי. ואני כן התחלתי להתניע את התהליך הזה גם מהכיוון שלי, בלבנות קבוצה, לעלות לוובינרים כאלה כמובן ולדבר עם אנשים כמוך שהם משפיענים, שיש להם קהילות, שהם מביני עניין. אני גם עושה שיתופי פעולה עם כאלה שיש להם בעצם תוכניות, יש להם קורסים. הם כבר מלמדים אמזון, ואז אני בא ואני אומר, בוא תציע לקהל שלך את האפשרות גם להיכנס לאמזון לא רק כפרייבט לייבל, אלא גם כזכיין במודל הזה. ואז אני בעצם בא ומביא איזשהו מודול לקורס שלהם, שמביא את כל העולם הזה של הזכיינות. ואז בעצם הם יכולים להציע גם עוד ערך, וגם בעצם דבר חדש, עולמות תוכן חדשים לקהל הקורסיסטים שלהם. ודבר נוסף שאני עושה, זה בעצם ייעוץ לברנדים. אז בעצם ברנדים שרוצים לבנות את התוכנית זכיינות שלהם ולהיכנס לעולם הזה, ובעצם שתהיה להם את היכולת, את כל המסגרת ואת התשתית לגייס זכיינים, אני בעצם בונה את זה איתם. אני מלווה אותם, מספק להם את החוזים המשפטיים, את כל התהליך של האונבורדינג, איך לבנות את ההכשרת זכיין, כל מה שהם צריכים כדי שהם יוכלו לגייס, להכשיר ולנהל בסופו של דבר את הזכיינים שלהם בדווח הרחוק. אני רוצה לגעת פה בעוד נקודה, מאוד מאוד חשובה. הזכיין עצמו, זה תלוי מאוד איזה חוזה המותג עושה, אבל הרבה פעמים לזכיין יש בעצם יכולת לסחור בחוזה, ובעצם להעביר אותו לזכיין אחר. זאת אומרת, זכיין יכול להתחיל עם מוצר, להביא אותו למחזור מסוים, בעצם לעשות איזה מיני אקזיט על הרישיון שלו, ולהעביר אותו לזכיין אחר. שזה הרבה יותר נוח ופשוט מלעשות אקזיט על כל המותג. זה א'. בצד של המותג, גם עולה השאלה, רגע, איך עושים אקזיט? אני בא למכור עכשיו את המותג שלי, אבל המותג לא שלי, המוצרים של הזכיינים. מה אני אומר לקונה? אז מה שאתה מוכר בעצם, אתה לא מוכר את זה כמותג פרייבט לייבל רגיל, אתה מוכר את זה כמותג זכיינות. ואז בעצם הקונה מקבל מותג או עסק שההכנסות שלו הם מתמלוגים, והמכפילים על עסקים שההכנסות שלהם מתמלוגים הם פי 5 או פי 6 ממכפילים של מותגי פרייבט לייבל. למה? כי ההכנסה הזאת היא הרבה יותר יציבה, המוצרים מפוזרים על כמה חשבונות, ולכן אין סכנה מיידית של סגירת חשבון או משהו כזה שמפיל את כל העסק. אין working capital, בעצם אין כסף בעסק שצריך לעבוד, כי הזכיינים עצמם הם אלה שמשקיעים במלאי. ההכנסות מתמלוגים הן הכנסות נקיות, אתה מקבל נטו את הרווח. אז הערך של זה הוא הרבה יותר גבוה, אז אתה מקבל מכפיל הרבה יותר גבוה, וזה יוצא פחות או יותר כאילו המוצרים היו שלך. אתה אומר שזה רק עניין של זמן, עד שיקום האגרגטור שיתחיל לקנות מותגי זכיינות. לגמרי, זה לגמרי. זה החלק הבא באבולוציה. אוקיי, לגמרי. השאלה שעלתה לי, מה בא לפני מה, בצו התרנגולת בהקשר
שהמותג מייצר עכשיו עוד פטנט או עוד וריאציה, ואז מציע אותה כאילו באותו מרקט פלס אתה מדבר, או הפוך, שהוא קודם כל כאילו מביא את היזמים, והיזמים באים ואומרים, אהלן מותג, אני רוצה כאילו לפתח איתך עכשיו איזשהו משהו. זה כבר עניין של אסטרטגיה, כל מותג ואיכשהו נבנה. אני יכול להגיד לך שאנחנו עובדים עכשיו על מותג, אני עובד עם לקוחות, אחד הוא איש מרקטינג אמריקאי מדהים, עם קהילה מטורפת, שעשה כבר כמה דברים באמזון, והשותף שלו הוא מעצב מוצר מדהים שעבד באמזון כמעצב, ויש לו גם מותג פרייבט לייבל רגיל עם שותף סיני, שזה מותג פרייבט לייבל רגיל, מותג של 7 ספרות, אבל הוא נכנס גם לפרויקט הזה כי הוא סופר התלהב מכל הקונספט, ואני בעצם עוזר להם לבנות את המותג. ובמקרה שלהם הם כבר גייסו מספר זכיינים, בלי שהמותג הזה מכר מוצר אחד, רק מאיך שהם בנו את המותג, כי זה כבר נותן ערך. אתה כסלר מתחיל, צריך הרבה מאוד תוכן בשביל לבנות את המותג שלך, ובשביל שהמוצר שלך יצליח. וכבר כשאתה מקבל בהתחלה איזושהי חבילה, איזשהו, אנחנו קוראים לזה קיט. אוקיי? הזכיין מקבל קיט מהמותג. כשאתה מקבל קיט עם הרבה מאוד perks, עם הרבה מאוד benefits, אז זה נותן לך איזשהו דרייב וזה מושך אנשים. אז כמובן, מי המייסדים מושך את הזכיינים? התוכנית עצמה, כמה היא אטרקטיבית, אם העמלות שלך והתמלוגים הם מאוד מאוד גבוהים, והברנד אקוויטי שלך נמוך, אז זכיינים לא יסתכלו עליך, יגידו לך, רגע, על מה אתה דורש כל כך הרבה, אתה לא מייצר לי פה שום פרמיה. אבל אם הברנד אקוויטי שלך מאוד גבוה, אז הם אומרים, וואלה, אני את המוצר הזה יכול גם ככה למכור ב-20% יותר מהתחרות בשוק, מהמחיר הממוצע בשוק, אז אם אני משלם 8%, אני עדיין במרג'ין חיובי של 12%. אז מבחינת ROI זה עושה שכל כן לקחת את זה, כי זה הכל עניין של מספרים בסוף. אז ככה זה עובד. אז אתה צריך פיץ' טוב, אתה צריך בעצם ליצור גם סיפור, זאת אומרת, המותג זה מה הולך לעשות, ומה הוויז'ואל שלו. הוויז'ואל מאוד מאוד מוכר, איך אתה מייצר את הברנד בוק בעצם של המותג, עם כל המאפיינים של המותג. ואז כמובן בונים פאנל, המותג בונה פאנל ומגייס זכיינים. אוקיי, ואם כבר הסכננו במספרים, אז כמו ישראלי טוב, בוא נדבר קצת מספרים, כי זה אין מה לעשות, זה הנושא הכי סקסי. בסופו של דבר, כל מה שדיברנו אחרי שעה וחצי, הבייסיק שלו זה שאנשים רוצים לייצר עוד כסף. ומעניין אותי לדעת פה קודם כל, האם יש תבניות קבועות של עמלות, של תמלוגים, או שזה משתנה לדעתו של המותג, או שזה בהתאם לגודל שלו, והאם זה נגושבל. ומצד שני, אתה יודע, מהטעימות, תן לנו קצת אתה יודע, מה-first experiences שאתה כאילו חווה עכשיו בטסט קייסס שלך, של כמה מהר אפשר בעצם לייצר פה משהו שאפשר לסמן על הווי. אחלה. אז קודם כל, כל השאלות ששאלת הן רלוונטיות, וזה פשוט מאוד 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 דינמי. זאת אומרת, הכל, זה negotiable, זה תלוי בגודל של המותג, באיך מה המותג רוצה, מה ריאלי לבקש וכו'. אם צריך לקבוע איזשהו כלל אצבע, זה שהגובה של התמלוגים יהיה בערך שליש מהרווח. זה בעצם החלק של השותפות של המותג. אנחנו שותפים, אתה אומנם השקעת, אני מביא את המטריה, אתה 70% בערך, אני 30%. אז זה משתנה, זה תלוי גם מה המרג'ין של הקטגוריה ושל המוצרים, אבל אם לצורך העניין אנחנו עובדים על מרג'ין של 30% או 35%, השאיפה שהזכיין יישאר בסופו של דבר עם 20-25%. מראש אתה אומר שהמותג שרוצה לצאת לתוכנית זכיינות, הוא חייב שיהיה לו את המרג'ינים האלה בשביל שיהיה לו בשר לתת לך לאחרים בכלל. לא, זה מדובר בהערכות בסופו של דבר. מתוך מחקר שוק, מתוך בדיקות, חישובים וכאלה. זאת אומרת, זה הכל הערכות. אז זה בנושא הזה. העמלות
תמלוגים, זאת אומרת, מחושבים בדרך כלל בין 3-5% ממוצע, נגיד, מהרווינים. זה בדרך כלל עובד על הרווינים. אז... המחזור מחירות. כן, בערך 3-5%. כשאיך זה משולם? פעם בחודש חשבונית, והזכיין מעביר לברנד. והאחוזים הסטנדרטיים הם לשנה? לא בהכרח, זה תלוי גם. יש שני מודלים, כמו שאמרתי, יש את הלייסנסינג ויש את הפרנצ'ייסינג, שזה בעצם סאב-מודל של לייסנסינג. בפרנצ'ייסינג הזכיין מקבל הרבה יותר, הוא מקבל כמעט הכל על מוכן, אפילו את המוצר, אם זה וריאציה או משהו כזה. זאת אומרת, אתה מראש מקבל מוצר, אתה מקבל הכל. ופה גם יש יותר הגבלות מבחינת החוזה, כמה זמן וכו'. כי המוצר הוא הרבה יותר של המותג מאשר שלך כזכיין. בלייסנסינג זה עובד קצת אחרת. זה פחות עבודה למותג, אבל מצד שני, הזכיין יש לו הרבה יותר נגיעה או זכויות במוצר. ואז בדרך כלל בלייסנסינג, מה שקורה זה שההסכם הוא אינפיניטי. זאת אומרת, הוא יכול להיות אפילו לכל החיים. אלא אם כן יש איזושהי החלטה משותפת להיפרד. אבל אז יש לך גם את המינימום גרנטי. אז ככה מצד אחד למותג יש הכנסה קבועה, ולך יש איזושהי זכות שהיא כמו דמי מפתח כזה, אתה יודע, לכל החיים, ואתה גם יכול להעביר את זה למישהו אחר בסופו של דבר. אז תן לי שנייה קייס סטאדי, שאני עכשיו מישהו שרוצה להיכנס לעולם, מהם העלויות מבחינת... אז זהו. עד שאני מגיע למצב שנוחת לי המוצר במרקט פלייס. אוקיי. פחות או יותר. העלויות כניסה, נקרא לזה. מהצד שלי, כן. כן, עלויות כניסה ללא מלאי, בואי נדבר ללא מלאי, כי המלאי מאוד יכול להשתנות ממוצר למוצר, אז יש לנו היום תוכנית שעולה בעצם $3,000, שזה כולל את ההכשרה, שזה בעצם קורס, אתה גם בעצם משלם פה על קורס, שנותן לך את כל הידע וכו', זה כולל את ה-license fee, שזה בעצם ה-setup fee, כל הדמי פתיחת תיק, וזה כולל את הדף מוצר, שאתה יודע שלהפיק דף מוצר ברמה גבוהה, זה כבר יכול לעלות בין $1,500 ל-$2,000. אני מדבר על דף מוצר עם תמונות, עם EBC, עם וידאו. היום אפילו יותר. אז יום, אז רק זה כבר שווה לך את הדבר הזה, אתה מבין? ובמחיר הזה אתה כבר מקבל מוצר, שאתה יכול להתחיל איתו באמזון. אז זה דיל מהסרטים. מבחינת רווחים, עבדנו עד היום על מוצרים מאוד קטנים וזולים, כי רצינו לייצר שוב מצב שסף כניסה נמוך, שהזכיין יכול להתחיל ממש עם השקעה של $1,000-$1,500, אני מדבר איתך על סכומים כאלה. אז יש לי זכיינים שממש התחילו נגיד $800, לצורך העניין $800 על 200 יחידות או 250 יחידות של איזה אקססורי. ומההשקעה הזאת הם מייצרים $400-$600 בחודש, על מוצר אחד. וזה בלי כמעט התעסקות, הרבה פעמים אפילו בלי PPC, כי יש פשוט טראפיק. אז זה מאוד קטן. אתה מחזיר אותי ל-2015, 2016, שהקורסים אמרו צריך $5,000 בשביל להיכנס לאמזון. זה בדיוק ככה, זה מאוד מאוד קטן, אבל אם אתה מסתכל על זה במושגים של ROI, זה ROI מטורף. כי מי היום יכול להשקיע לצורך העניין $1,200 ולייצר $300 בחודש, בצורה שהיא די יציבה ובטוחה בלי התעסקות. אין לך השקות, אין לך חלוקות, אין לך את כל הדברים האלה. המוצרים נוחתים, בדרך כלל נוחתים באמזון ויש מחירות. כי יש טראפיק, יש כבר סטורפרונט שבנוי. יש הרבה פעמים נכסים של external traffic. אתרי אפילייט או אתרים ממש שלנו שכבר מקודמים. אז אתה מקבל כבר מאמר. שמתאנדקס בגוגל, אתה מקבל, זאת אומרת, הרבה, לכל שוב, לכל תוכנית, יש את החבילה ואת הקיט עם כל הבנפיץ. אז כזכן, אתה צריך להסתכל ולהגיד, רגע, קודם כל, זו הנישה בכלל שאני רוצה להיכנס אליה, מה התנאים של ההסכם, לכמה זמן, זה זכיינות או לייסנסינג. ואחרי בעצם בחינה של כל הפקטורים, להבין גם מה יחס ההחזר השקעה,
ולדעתי, שוב, אם אנחנו מסתכלים על היום, מה צריך בשביל לפתוח עסק באמזון, והסיכון שזה מצריך, אז מדובר פה ב... אתה יודע, בפתרון שהוא מטורף. תשמע, זה סגירת מעגל מדהימה לדעתי, כי פעם ראשונה ששמעתי את הדבר הזה, זה היה לפני שנתיים כשביקרתי אצלך בסין, וסיפרת לי את זה על רגל אחת, אתה יודע, כוויז'נר שיש לו חלום, רק מתחיל לבנות את זה, והנה, אנחנו עושים כאילו שעתיים, שנתיים אחרי וובינר של קלוז'ר, שמספר על הדבר הזה שבאמת נבנה, אז זה מדהים לפי דעתי, ובתור מישהו שהוא ציניקן לא קטן, למרות שאני מלמד ויש לו בית ספר, ולמרות שיש לי קהילה, ולמרות שאני, אתה יודע, נותן ייעוצים וכו, אני ציניקן הרבה פעמים גם על הדברים שאני עושה, ולחלוטין התעשייה פה השתנתה, יט, סוג של חזרה קצת למקורות. וזה לפי דעתי הבשורה שאני ואתה מביאים פה. כי זה בעצם, יש פה איזשהו רנסנס של האי-קומרס, ולפי דעתי אנשים שהם רומנטיקנים, אני ואתה רומנטיקנים, אנחנו מאוד אוהבים את מה שאנחנו עושים, אז הם לא יפחדו, כאילו, אתה יודע, לצלול לדבר הזה, וזה מרתק אותי גם ברמת היזם, אבל בטח גם בתור אינפלואנסר שנותן לזה יד. מה קורה היום לאנשים שמקשיבים לנו ורוצים להתעניין יותר, לקרוא יותר, להצטרף, לדבר איתך? קודם כל מוזמנים לקבוצה שפתחתי, Licensing Masters בפייסבוק, זכיינות e-commerce ומסחר באמזון. אני משתף שם הרבה מאוד דברים, חושף מותגים, חושף מוצרים, נכנס להם לפעמים לנתונים, מספרים, מראה הכל בשקיפות מלאה, במטרה באמת להציע תוכן וערך כדי באמת לעשות פה חינוך שוק, שאנשים בעצם יחשפו למודל הזה ולעולמות התוכן האלה, וגם בסופו של דבר להגיע למצב שהקבוצה הזאת הופכת לסוג של מקום מפגש בין מותגים לזכיינים, ואז בעצם אנשים דרך הקבוצה הזו יוכלו לגייס את הזכיינים שלהם, להציע בעצם את התוכניות שלהם, להציג אותם, וככה בעצם לגייס את הזכיינים. אנחנו עוד לא שם, אנחנו צריכים לייצר מודעות, צריכים להביא הרבה מאוד קהל, משני הסוגים, מצד אחד מותגים חזקים, ומצד שני את הקהל של המתחילים, אלה שמחפשים ולא יודעים איך, שנחשפו להרבה מאוד מידע, אבל עדיין יש להם בלגן בראש ומחפשים איזשהו משהו מסודר. אז א' וב' יכולים לפנות אליי כדי לברר לגבי תוכניות שכרגע פעילות ומותגים שאנחנו מגייסים אליהם, כאלה שרוצים להתחיל, וזהו. אני מקווה שתצא בשורה מהסטארט-אפ ניישן, למרות שאתה בסין, אבל אתה אחד משלנו, אין מה לעשות. הבשורה תצא מישראל לכל עולם האי-קומרס והמסחר באמזון, ויש מצב שזה באמת חבלי הלידה, מה שאנחנו רואים פה, ולאט לאט הנה התינוק יוצא. אז קודם כל אני מאחל לך מלא בהצלחה באופן אישי, אני חושב שבנית פה משהו שהוא game changer, וכמו שאתה מגיע מעולם הטרנדים ומעולם הווירליות שם בסין, אני בטוח שלאט לאט זה גם יתפרס פה. וחבר'ה, קודם כל אתם יכולים לשאול פה שאלות, כל מי שצפה בזה בלייב או אחר כך בהקלטה, לשאול שאלות פה מהר בקבוצה והוא יענה בשמחה. כן, אני אשמח. פרסמתי גם לפני כמה ימים גם את הפוסט עם השם של הקהילה שלך, אתה יכול גם לפרסם פה שוב בתגובות, ותתעניינו, תעשו, כי לפי דעתי מה שמגדיר יזם, לא משנה מה הוא עושה, זה קודם כל הסקרנות, אז אם אתם מגדירים את עצמכם כיזמים, לפחות אתם חייבים לעצמכם את הבדיקה הזו לפחות על כל מה שדיברנו פה, וזהו, תודה לך, אני אוהב לשחרר אותך עוד שנייה, אתה עושה קוקוריקו שם בסין. לא, זה בסדר, ישנתי קצת לפני, אז... יפה, כן. טוב, תודה, היה מרתק. עוד מעט. פתחת לי את התיאבון לדבר הבא. יאללה, אז המותג הבא שלך זה מותג זכיינות. נשמח... מותג גדול. אז... תודה, ביי חבר'ה, נתראה, ולכל מי שהקשיב לנו והיה נאמן לנו עד הסוף, תודה רבה. ביי, יאללה, ביי. גיא, אחלה, היה מעולה, תודה, ביי.